איזה כיף שבאתם, אני אוהב את כולכם, ממש. אני עכשיו מסיים כתיבה של סוג של ספר. בין כולנו יש שיחות על השאלה החברתית, הרוחנית של ימינו, ומתוך השיחות שלי עם הלל, הוא אמר לי, טוב, אולי בוא, כדי להתחיל לייצר משהו יותר קונקרטי, בוא נעלה את זה על הכתב, ונמשיך משם. זה התחיל מאיזשהו מסמך כזה, שזה עכשיו עומד להסתיים ספר של איזה 300 עמודים, אז זה קצת חפירה, אבל זה עוד לפני עריכה, אז נקווה שזה יהיה קצת פחות. מה שרציתי לעשות זה להעביר במצגת את מה שקורה בספר בעצם. מקווה שאני אצליח להעביר את הרעיונות האלה, שזה רעיונות מטאפיזיים מורכבים וחברתיים, בצורה ברורה. זה לא יהיה מספיק, אבל ננסה. אז ככה. אני חושב שכולנו פה באיזשהו מקום, אולי כי אנחנו אוהבים אותי, אבל גם אולי בגלל שאנחנו מסתכלים על העולם ועל מה שקורה, זה משתקף גם בחיים שלנו האישיים וגם כשאנחנו מסתכלים החוצה לחברה. אנחנו לא יודעים לאן הדבר הזה הולך, נכון? אנחנו מסתכלים ובגדול זאת ההרגשה. וזה לא רק המצב הנוכחי, כי היה כבר בעבר תקופות בהיסטוריה שדברים מאוד מאוד קשים, אם אנחנו מסתכלים על מלחמת יום כיפור או משהו כזה. בדור של ההורים שלנו, זה לא שלא היו אתגרים וקשיים, אבל הכיוון שבו זה הולך, הייתה תקווה. היה נראה שזה הולך לכיוון יותר טוב. בעוד שהיום אנחנו שואלים את עצמנו לאן הדבר הזה הולך. מכל הבחינות, אם זה מבחינה של מלחמה, אם זה מבחינה הכלכלית, של הטכנולוגיה, אנחנו לא יודעים איך העתיד הולך לראות בחיים שלנו האישיים, בחיים הקולקטיביים, לילדים שאנחנו רוצים שיהיו לנו. בחיצוני זה באמת משתקף בכל מיני צורות שאנחנו רואים, לא רק בחדשות, זה כבר יותר ויותר מתחיל לפגוש אותנו ביום יום. זה התחיל אולי עם הקורונה, שהיה משהו מאוד מאוד קיצוני. פה יש תמונה של היפר-אינפלציה למשל. עכשיו אנחנו רואים אולי ההתחלה של זה, אבל שבאמת הכסף כבר מאבד מהממשות שלו, והמציאות הכלכלית הממשית לא מצליחה לעקוב אחרי זה, אם זה דברים אקולוגיים, אם זה מלחמות, אם זה הטכנולוגיה. ואנחנו גם פוגשים את זה בחיים שלנו, סביבנו יותר ויותר, אם זה שאלה של בריאות הגוף, בריאות הנפש, שימוש בחומרים, שאלת הזוגיות שהיא שאלה מאוד מאוד נוכחת, איך אפשר להחזיק זוגיות, איך אפשר למצוא זוגיות, למה זה לא עובד בקלות, כמו שהיה פעם, לפחות נראה ככה. הכל זה בגלל הכסף? סתם. לא, זה לא מה שאני רוצה להגיד, כי אנחנו נדבר הרבה על כסף, אבל כסף הוא בסך הכל ביטוי למשהו רוחני הרבה יותר עמוק. אז בעצם אנחנו שואלים את עצמנו, מה התשובה, מה הפתרון לדבר הזה? איך אנחנו יכולים לעשות את הדברים, איך זה ייראה? אבל לפני שאנחנו שואלים את השאלה הזו, אנחנו צריכים לשאול שאלות אחרות. מה בכלל קורה פה? מה בכלל קורה ולמה זה קורה? אני לא אוהב להשתמש במושגים של בעיה ופתרון, אבל כדי לחשוב על איך אפשר לעבור לשלב הבא בהתפתחות של החברה, אז צריך להבין קודם את החוקים שפועלים. להבנתי, יש חוקים רוחניים שפועלים במציאות, יש סיבה לזה שהדברים קורים בצורה שהם קורים. גם הספר מחולק ככה וגם המצגת תהיה מחולקת ככה. החלק המעשי, בסוף של הספר, מדבר על באמת איך אפשר ליצור מבנה חברתי חדש מלמטה למעלה, לאור מה שאנחנו רואים שקורה. מבחינת שאלת הממשל, שאלת הכלכלה והכל. אבל לפני זה אנחנו צריכים באמת להבין מה זו הכלכלה האנושית, מה היסודות שלה. גם בכלכלה יש חוקים אובייקטיביים שפועלים. כאילו אנחנו רגילים לחשוב שהדבר היחיד שאובייקטיבי זה מדעי הטבע, שאם אני ארים עכשיו את הנר הזה ואני אפיל אותו אז הוא ייפול, ושכל מה שקשור למדעי החברה או לרוח זה כבר עניין של דעה. הטענה פה היא שקודם כל שהמחשבה הזאת יש לה סיבה שאנחנו חושבים ככה בימינו, שלא תמיד חשבו ככה, ושזה גם לא באמת ככה, שאפשר לזהות חוקים שפועלים במציאות ולפיהם ליצור את המציאות בצורה שהיא יותר מתאימה לרוח הזמן. עוד פעם, אני לא אוהב לדבר במונחים של נכון ולא נכון, כי כמו שנראה בהמשך, כל דבר שקורה הוא בשירות של ההתפתחות. כמה שגובר החושך, ככה הוא יותר בשירות של האור. אם נסתכל על המאה הקודמת, שוב כדוגמה, זה צריך להגיע לקיצוניות מאוד מאוד גדולה, לשואה, למלחמת העולם השנייה, כדי שיצמח מזה משהו חדש. שיצמח מזה את זכויות האדם, את האום, את האיחוד האירופי, לא שהכל מיושם, אבל עדיין עצם המחשבה של שלום, זה שזה נקודת ייחוס, זה לא מה שהיה במשך מאות שנים. במשך מאות שנים מלחמה היה משהו שהוא חלק מהמציאות ואין עליו עוררין. אז הדברים האלה התעוררו רק מתוך אסון מאוד מאוד גדול שקרה. אז יש שאלה אם אנחנו נהיה חייבים להגיע לזה במאה הזאת בצורה כזו או אחרת או לא, כדי להתעורר מזה. בכל מקרה, יש מה שאפשר לעשות עם זה גם בהתייחסות שלנו כלפי זה וגם מעשית. עכשיו, לפני זה, לפני שאנחנו שואלים על השאלה החברתית של מה קורה בחברה, יש שאלה רוחנית של מה זה הקיום הזה בכלל? מה אנחנו עושים פה?
מאיפה באנו, לאן אנחנו הולכים. הבנתי, אי אפשר לענות על שום שאלה בלי להיכנס לעומק הדברים האלה. עוד פעם, היום בחסות הפוסט-מודרניזם, שזה התקופה של היום שמה שמאפיין אותה זה שלטון הדעה, אני אקרא לזה. כל דעה היא דעה מעצם היותה דעה. אי אפשר לענות באמת על השאלה הזאת בצורה אובייקטיבית, זה מה שהפוסט-מודרניזם אומר בגדול. אני רוצה לשים על הדבר הזה סימן שאלה, להסביר גם למה אנחנו חושבים ככה. יהיה את החלק המעשי בסוף שהוא מאוד מאוד חשוב. אני פועל כדי להעביר פה איזשהו רעיון שהוא גם אפשרי, שהוא מעשי. אבל בשביל זה צריך להיבנות על חלק תיאורטי חיצוני, כלומר של איך החברה פועלת, וזה צריך להיבנות על חלק מאוד רחב של הבנה של מהות הקיום ושל התודעה שלנו ושל החוקים שפועלים עליה. אז בגלל זה אני קורא לספר המהפכה ההפוכה. בעצם הרעיון הוא שהמציאות החברתית לפני שהיא כוחות שפועלים בין אם זה אילומינטי או הממשלה או בעלי ההון, או אם אני דתי אז זה החילונים שמפגינים, ואם אני חילוני אז זה דתיים שלוקחים תקציבים, ואם אני ערבי אז זה היהודים שכובשים, ואם אני יהודי אז זה הערבים שמפציצים. לפני זה, המציאות החברתית היא סך הבחירות הכלכליות והתרבותיות של כולנו. ההשפעה הכי גדולה שיש לי והמוחלטת שיש לי היא קודם כל על הבחירות שלי. דבר שני, עיקרון מאוד חשוב, זה יש בסוף הלימה בין מה שטוב לטבע, מה שטוב לאנשים אחרים ומה שטוב לעצמי. למרות שלפעמים אנחנו רגילים לצייר איזושהי הפרדה מלאכותית בין אגואיזם לאלטרואיזם, ונדמה לנו שכדי ליצור עולם יותר טוב אנחנו צריכים לוותר על דברים. זה גם כן משהו מאוד מהותי שצריך לדבר עליו, להבין מה זה הדברים האלה שאנחנו צריכים כביכול לוותר עליהם, והאם הם באמת מיטיבים איתנו, ואם הם לא, אז האם זה באמת ויתור. כשאני צועד בתהליך הבירור הפנימי שלי, אני רואה שאם אני עושה משהו שהוא לא נמצא בסינכרון עם הטבע או עם טובה של אחרים, אם הוא מתבסס על ניצול כזה או אחר, זה קורה בעיקר כשהמציאות מראה לי מה אני עושה שהוא גם לא מיטיב איתי. זה סוג של רמז כזה, סוג של שליף מהמציאות של, אוקיי, תסתכל על זה רגע, כי יש לך שם ברור קודם כל לבדוק אם זה נכון בשבילך. ודבר שלישי זה, אנחנו נראה. שוב, מה זה נראה? זה כבר שאלה של כל אחד איפה זה יפגוש אותו. הטענה היא שיש משמעות לקיום הזה, שזה לא קיום אקראי כמו בוא נגיד הדת של המדע אומרת היום, תכף נדבר על זה גם. לכל דבר שקורה במציאות, גם מה שנראה כאסונות וכרוע הכי גדול, יש לזה תפקיד שהוא גם משרת את הטוב. אני לא אוהב להשתמש במילה אלוהים או תכלית אלוהית, זה כן מופיע בספר, כי זה מקבל כל מיני קונוטציות, אבל בהרבה מובנים זו מילה שהיא חשובה, והיא באמת מה שמתארת את הדבר הזה. מה זה מהפכה הפוכה לעומת מהפכה שהיא לא הפוכה? בדרך כלל כשאנחנו חושבים על מהפכה, אנחנו חושבים על סיטואציה שבה יש קבוצה מסוימת, שיוצאת נגד קבוצה אחרת שרוצה לשנות סדר חברתי כלפי חוץ. וזה גם פוגש אותנו ביום יום בחיים שלנו בכל דבר שאנחנו עושים, שאנחנו קודם כל מסתכלים החוצה. אנחנו מסתכלים על העולם החוצה, בעצם האורגניזם שלנו בנוי ככה, האוריינטציה שלנו היא לא להסתכל על עצמנו כלפי פנים, אנחנו צריכים מראה בשביל זה, ברמה הכי פיזית והכי בסיסית, מכל מיני סיבות, אנחנו תכף נדבר על זה, מה שאנחנו רוצים לדבר עליו היום זה איזה סגולות יש בהתבוננות פנימה, להגיד שזה מקור של כוח, מקור של איפה אני יכול לשנות את החיים שלי, ושזה מה שיוצר גם השפעה על החברה, ולראות איך אני יוצר כל דבר שהוא בחברה, לטוב או לרע, איך אני משתתף פעיל שלו. לא לקחת את זה למקומות של אשמה או של ניסיון להיות מושלמים באיזה משהו, דווקא למקום של הבנה של תהליכיות, ושכל התהליכיות צומחת מלמטה למעלה, מבפנים כלפי חוץ. אז בגדול חילקתי את זה ל4 סיבות של למה אנחנו מסתכלים כלפי חוץ. זה כאילו נקודת רפרנס כזאת לכל השאלה הפילוסופית של הקיום. יש את הנטייה הטבעית שלנו, כמו שאמרתי, האורגניזם שלנו הוא כזה, אבל לא רק זה, כל החברה מסודרת ככה. מי שאנחנו קטנים, אנחנו שומעים אנשים מדברים על החדשות, ומה אנשים אחרים עשו וגרמו למצב, ואנחנו רגילים לבחון ככה את המציאות מלכתחילה, וזה לא משנה עם איזה קבוצה אנחנו מזדהים. תמיד יש איזושהי קבוצה אחרת, אנחנו אוחזים בצדקת הדרך והם יוצרים איזשהו מצב שהוא בעייתי. דבר שני, אנחנו רגילים למדוד את הדברים בצורה כמותית ולא בצורה איכותית. כלומר, אני לא באמת חושב שהמעשה הכי קטן שלי משפיע באמת על המציאות, כמו שלא משנה איזה מנהיג משפיע על המציאות. נדמה לי שיש אנשים שמנהלים את הדברים, ושזה שאני עכשיו אעשה איזשהו מעשה של אדיבות קטן ברחוב, או שאני אשנה איזשהו הרגל שלי, שהוא לא עולם את טובת
הטבע, האחרים ואת עצמי, אני לא חושב שזה באמת יש לזה כזאת השפעה, כי אנחנו רגילים למדוד את הדברים בצורה כמותית ותועלתנית. מה זאת אומרת תועלתנית? אנחנו רגילים לקבוע מטרה. אנחנו צריכים להגיע למטרה מספרית שאפשר למדוד אותה, ואנחנו מאמינים שככה המציאות פועלת. עכשיו, כל הדברים האלה, זה הבניות שאנחנו בכלל לא מטילים בהן ספק. זה נראה לנו ברור שלהרים חתיכת השפעה בטבע ולשים אותה בפח, אין לזה משמעות כמו עכשיו לייצר מערך שלם שימחזר את כל הפסולת בתל אביב. זה ברור לנו, אבל אני רוצה לשים על זה גם סימן שאלה, של איך הדברים נמדדים בעולם הרוח. דבר שלישי זה שאלת הנוחות ושאלת העונג. נדמה לנו שאם אנחנו נעשה איזשהו שינוי בחיים שלנו, שהוא לא עולה בקנה אחד עם המציאות שהיא כיום, אנחנו נצטרך לוותר על דברים שמאוד מאוד חשובים לאושר שלנו, כי ככה אנחנו רגילים. זה מאוד מאוד מורכב הדבר הזה, כי בהרבה מקרים הדברים שאנחנו רגילים לעשות שהם כאילו תומכים לנו באושר, הם בחסות המצב שהוא היום. כלומר, בסיטואציה אחרת, אנחנו לא היינו זקוקים להם ואולי אפילו לא היינו רוצים בהם בכלל. ומצד שני, זה גם לא אומר שכל סיטואציה אחרת של חיים תדרוש מאיתנו ויתורים שאנחנו לא רוצים לעשות. אנחנו גם לא בוחנים את זה מול החלופות הקיימות. כלומר, לפעמים יש לנו איזושהי פנטזיה. נגיד, אני עכשיו חושב, טוב, אני לא אוותר על האוטו שלי, אני לא אפסיק לנסוע באוטו, בגלל שהדלק שם זה דלק קטרי שגם תומך במלחמה, וגם עבדים מוציאים אותו מהאדמה, וזה דופק את האדמה. אני אגיד, אני לא יכול באמת לשנות את הדבר הזה. למה? כי זה נוח לי, זה גורם לי יותר עונג. אם אני חוקר את זה לעומק, יכול להיות שאני אגלה שאלטרנטיבות אחרות, הן יותר טובות קודם כל ברמה הכביכול אגואיסטית. מה הכוונה? אם נדמה לי שנוח לי יותר באוטו הפרטי שלי, לא מהתחבורה ציבורית, סתם אני זורק דוגמה, זה אחת מתוך מיליון. זה בגלל שאני אומר, טוב, באוטו זה לוקח כך וכך פחות זמן, 20% פחות זמן, 30% פחות זמן, אבל אני לא משקלל את הזמן שנדרש לי לצורך התחזוקה של הרכב, וכל מה שזה כרוך בו במשך השנה, את העייפות שזה גורם לי כשאני נוהג לעומת שמסיעים אותי, סתם כדוגמה. אז גם ברמה המספרית הכי קרה והכי אגואיסטית כביכול, אם אנחנו בוחנים את ההרגלים שלנו לעומת מה שהם דורשים מאיתנו, אז זה שונה מאשר שאנחנו בוחנים אותם ביחס לאיזושהי פנטזיה שהיא לא אפשרית. ודבר רביעי זה העניין של הדימוי העצמי. אנחנו מסתכלים החוצה כי אנחנו לא רוצים לזהות את הרוע בתוכנו. אנחנו לא רוצים להגיד שאנחנו עושים איזשהו משהו שגורם לחולי בחברה. זאת אולי הנטייה הכי טבעית והכי שורשית שלנו, וזה נכון לכל אחד בהיסטוריה, להגיד, אני עושה את הטוב, אני עושה את הנכון והוא עושה את הלא נכון. התודעה כל הזמן הולכת למקום הזה. אפילו הנאצים היו צריכים הצדקה שהיהודים עושים משהו רע, והם בשם, אפילו היטלר כותב, האל האובייקטיבי, בשם האל ובשם תורת הגזע, לטובת האנושות. אוקיי? כל אדם חייב לחשוב שהוא פועל בשם הטוב. אנחנו נראה שזה נובע גם מההבנה שלנו של מה זה רע ומה זה טוב, שאנחנו לא מבינים שאין טוב בלי רע, ואז הרע הוא לא באמת רע. ככה אנחנו יכולים להיות במקום שאני נוהג באוטו, ממשיך לנסוע באוטו הפרטי שלי, ואני מכיר בניצול שזה כרוך בו, אבל אני גם מקבל את התהליכיות של העניינים, ואני מחזיק את שני הקצוות האלה ביחד. המדידה הכמותית לעומת המדידה האיכותית, יש לזה שני ממדים, גם ברוח וגם בחומר. היה לי איזה מורה פעם, הולנדי, הוא עבד בשל, חברת נפט ענקית, והוא אמר לי שהוא פעם אחת היה באיזשהו מופע של איזשהו ריקוד של האנתרופוסופיה, של משהו רוחני. זו הייתה החוויה הרוחנית הממשית הראשונה שלו, שפתאום נפתח לו איזושהי תובנה, שהוא ראה שבממד אחר, זה אולי יישמע קצת מוזר ותלוש, אבל שלריקוד הזה, או למחווה הזאת, לקשר האנושי הזה, לקבוצה הקטנה הזאת שיש שם, הייתה יותר השפעה מאשר לכל הארגון של, שזה ארגון נפט ענקי עולמי. זה רעיון שמופיע גם בקבלה, לצורך העניין, שבספר הזוהר יש את חבורת הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי, זה מופיע בברית החדשה, שכשיש קבוצה של אנשים, אפילו שני אנשים, שמצליחים לכונן בעצמם חיבור אמיתי וקשר אמיתי, מתוך החופש ומתוך האינדיבידואל שלהם, זה יוצר השפעה חיובית על העולם יותר מאשר לא משנה כמה הדברים כמותיים של נפרדות קיימים לעומת זה. בברית החדשה כתוב איפה ששניים או שלושה מתכנסים בשמי, שם אני בתוכם. באנתרופוסופיה אומר שזוגיות מצליחה, כשיש זוגיות שמצליחה, זה לבנה בירושלים של מעלה. אז אם אנחנו מכילים את זה גם על השאלה של העשייה, של ההתפתחות הפנימית, אנחנו מרגישים את זה גם. כשכל מעשה קטן שלנו, אמנם זה נראה לנו שכשאנחנו מרימים פיסת השפעה מהרצפה, אם אנחנו חושבים על זה עם השכל שלנו, אנחנו אומרים מה זה, זה כאילו, בוא נסתכל רגע על כל הזבל שיש בהודו, ומה זה שווה בכלל הדבר הזה. אבל אם אנחנו מסתכלים רגע על הרגשה
הפנימית שלנו ולא עושים לזה ניתוח שכלתני, אנחנו רואים שיש שם משהו שנעשה. בעולם הרוח המדידה היא אחרת, שזה פועל כאילו בממד אחר על המציאות, ומדברים על זה בכל מיני תורות רוחניות. אבל הטענה היא שגם בחומר, גם כשאנחנו רוצים למדוד את זה כמותית, ואנחנו רוצים לשאול את השאלה של איך להשפיע לטובה גם על החיים שלנו וגם על החיים הקולקטיביים, הדרך הכי יעילה לעשות את זה, צריך לקרוא את הספר בשביל זה יותר, אבל הדרך הכי יעילה לעשות את זה, זה קודם כל דרך הקיול של התודעה שלי, ואז של הבחירות הכלכליות והתרבותיות שלי. ומשם להדהד לסביבה הקרובה שלי והלאה. מכמה סיבות, טענה שאנחנו צריכים להשפיע, שצריך להשפיע באמצעות מפלגה, או שיש איזשהו מנהיג שקובע את הדברים. אבל אז בוחנים את זה, קודם כל, האם זה אפשרי? למה בעצם האנשים שעומדים בהנהגה פועלים בצורה מסוימת, והאם הם באמת השתנו בשבילי? מבחינה כלכלית, גם אותם המניעים שפועלים בכלכלה, המניעים של הכסף, האם מי שמנהל את זה הוא זה שיכול להשתנות? בחוקים של איך שפועל שינוי בחברה, שזה בסוף תמיד צומח מלמטה למעלה. אני עכשיו אומר כאלה טענות גדולות, אבל כדי לתמוך בזה צריך לקרוא יותר לעומק. קודם כל, ההבנה שכדי שמשהו ישתנה, המעשה היחיד חייב יהיה בסוף להשתנות. אם אני מתנהל בצורה מסוימת שהיא לא אפשרית ביחד עם מציאות אחרת שאני רוצה ליצור, אם אני שותה X כוסות קפה ביום, ולא אפשרי שחברה שלמה תשתה כל כך הרבה קפה, בלי שזה יהיה מבוסס על קריטה של יערות גשם ועל ילדים שעובדים בתנאים מסוימים. אם נניח שזה לא אפשרי, כמו שזה לא אפשרי שהנר הזה ירחף, אוקיי? ונניח שהתנאים האלה לא אפשריים בלי שזה יגרום איזושהי מלחמה. עוד פעם, אני לא אומר את זה בקטע של שיפוט ואשמה, אנחנו צריכים להיות בהבנה שכל אחד מאיתנו, אנחנו חיים בנקודה בזמן שזו הכלכלה וזה החיים שלנו, אנחנו לא יכולים להתחמק מזה, אנחנו לא אמורים להתחמק מזה, אנחנו לא אמורים למחוק את הכל בבת אחת. יש לזה תפקיד, והתפקיד שלו הוא טוב, כמו שאמרנו, יש לזה תכלית, אבל כן להסתכל על זה בצורה מפוקחת. להבין שאם זה לא אפשרי, אז זה לא משנה אם עכשיו יהיה חוק נגד הקפה או לא יהיה חוק שנגד הקפה. אני בכל מקרה אצטרך לשנות את ההרגל שלי הזה, כדי שהמציאות החברתית תשתנה. סרט של תעביר הזל, הרעיון הוא לעשות מעשה של אדיבות לשלושה אנשים, וכל אחד מהאנשים האלה יעשה את זה לשלושה אנשים אחרים, ושככה נוצר שינוי. לגבי אגואיזם, הרעיון המרכזי שאני רוצה להעביר זה שאגואיזם, המושג, מכיל בתוכו סתירה פנימית. אגואיזם אומר, אני פועל עכשיו לטובתי האישית, חשבון טובת האחר לצורך העניין. אבל שוב, אם המצב האובייקטיבי הוא שאנחנו תא בגוף, שכל אחד מאיתנו יש לו איזושהי פונקציה במערכת, זה מגוחך לדבר על טובת התא לעומת טובת הגוף. טובת התא וטובת הגוף זה אותו דבר. אם תא מתפצל בצורה בלתי מבוקרת, ונדמה שהוא לוקח יותר אנרגיה לעצמו והוא מתרבה ומתפצל, הוא בסוף יהרוג את הגוף והוא יהרוג גם את עצמו, זה סרטן. ולא רק זה, זה נובע מתוך איזושהי חולשה של התא, או מאיזושהי מוטציה שפועלת בו, מאיזושהי חוסר בריאות של התא שפועלת בו. אז זה רק כמשל, כמובן משתמשים במשלים האלה. אז למה זה בכלל קורה? למה מלכתחילה אם יש משהו שאני עושה שהוא לא מיטיב איתי והוא לא מיטיב עם אחרים ברמה עמוקה והוא לא מיטיב עם הטבע, אז למה זה בכלל קורה? אנחנו נגיע לזה, זה בדיוק השאלה של האוטופיה למול תהליכיות. בדיוק השאלה של למה בכלל יש רוע או סבל בעולם? למה, אם אנחנו מדברים במונחים של אלוהים, למה אלוהים לא ברא את העולם מושלם לצורך העניין? זה גם כן צורה של חשיבה מטריאליסטית, של לחפש אחרי המושלם ואחרי המטרה, במקום הבנה שזה התפתחות מתמדת. בקבלה, אני מפשט את זה, אבל הרעיון הוא שהבריאה רוצה ליצור חירות. ישות שהיא חופשית ושמתוך החופש שלה יכולה להתחבר. לדוגמה, אם אני מסתכל על תינוק, על החיבור בין תינוק לאם. התינוק מחובר לאמא שלו לא בצורה חופשית, הוא מחובר אליה בצורה הכי חזקה שיש. אבל הוא לא בוחר לעשות את זה. זה סימביוזה, הוא חלק ממנה. אחרי זה הוא עובר איזשהו גיל התבגרות, למרוד מול הדבר הזה, והוא ממש יוצר נפרדות ממנה, שכרוכה בהרבה כאב וסבל, ואז כמבוגרים יכולים להתחבר כשווים. האגואיזם, הפונקציה שלה, בוא נגיד האשליה של הנפרדות שלי, היא כדי שאני אוכל לפתח חירות, וכדי שאני אוכל להתחבר לאחר שהוא לא אני. אני סוג של צריך איזושהי קונטרה כדי לייצר את האני שלי. המטרה היא לא שזה יהיה מושלם עולם חסר אגואיזם, אני צריך לפתח את האינדיבידואל שלי, זה מתהפך לאגואיזם שממשיך בכיוון הזה, שהוא ממשיך להיות יותר ויותר אגואיסטי, והוא לא יכול להזין את עצמו. בגלל זה הוא מכיל סתירה פנימית, כי זה לא באמת אגואיסטי, כי זה לא באמת טובתי. בוא נגיד ככה, נדמיין כלי, כאילו אם כלי כל הזמן צריך הזנה מבחוץ כדי למלא אותו, זה אומר שהוא ריק, זה אומר שיש לו איזושהי נזילה. אם הכלי הוא מלא, אז הוא לא צריך כל הזמן הזנה מבחוץ. אז זה באמת כאילו לזהות כמה דברים בחיים שלנו הם יותר כמו התמכרות. תיאורטית זה נראה כאילו אנחנו מוותרים על משהו שהוא טוב לנו, אבל בטווח ארוך הדבר הזה הוא לא בר קיימא והוא
הוא גם נובע ממקומות שהם פחות. בפרט אם אנחנו מסתכלים על השאלה הקפיטליסטית במובן של המשאבים ומה שיש לנו, הרבה פעמים אנחנו מבלבלים שפע עם עודף. לא באמת יודעים מה אנחנו באמת צריכים, ואנחנו לא שמים לב שהעודף הוא כבר נהיה דומה למחסור. האנרגיה שנדרשת מאיתנו כדי לנהל את העודף, גם ברמה החברתית הקולקטיבית וגם ברמה האישית שלנו בחיים, וזה יכול להיות בכל דבר, היא כבר בעצם מזיקה ומפחיתה את השפע שלנו. אבל זה טריקי, כי אז נראה לנו בית כזה גדול והכל בו זמין, ואני עכשיו יכול ללחוץ על כל מתג שיהיה לי חשמל בכל רגע נתון. והחשמל הזה מבוסס על משהו ספציפי, על פחם ועל זה ועל הכל ועל זה. נראה לי שאם אני מוותר על זה, שאני יורד משפע למחסור. בפועל, ברגע שיש לי את הזמינות הזו, אני כבר לא יודע מה זה להיות מסונכרן עם הקצב של השמש, של הירח, מה זה אור של נר בלילה, ואני לא יודע מה ההשלכות של זה. עכשיו, אני לא אומר שבאופן מוחלט צריך לוותר על כל החשמל, זה סתם כדוגמה של להבין שלפעמים העודף הוא כובל אותנו בדיוק כמו שהמחסור כובל אותנו. כשמשהו לא מסונכרן עם הטבע ועם הטובה של אחרים, אז אנחנו יכולים לחשוב רגע, אולי זה גם לא באמת מיטיב איתנו. שוב, זה משהו שצריך להרחיב עליו. כן, רציתי להגיד פה, בגלל שאנחנו נמצאים במצב נתון, לפעמים יש דברים שאולי כן אנחנו עכשיו לא יכולים ליצור אותם באופן מיידי שיסנכרנו בין הדבר הזה, אבל אנחנו יכולים לשים את זה כנקודה עתידית. יש גם כן רעיון שאומר גם בקבלה, של כשבני אדם נמצאים מבחינה תודעתית בחיבור שלהם, אז האמצעים הטכנולוגיים שהם מתאימים, או שאר הממלכות, החי, הדומם, הצומח, מסתדרות מעצמן. עכשיו, אני לא בטוח שזה הניסוח שהייתי משתמש בו, אבל זה סתם כרעיון, להבין שיכול להיות שאם אנחנו מתקדמים בטכנולוגיה שמספקת לנו נוחות יותר מהר ממה שהתודעה שלנו והמוסר שלנו מתפתח, אז אם לרגע צריך לעצור עם הדבר הזה, לפתח רגע, לקייל את התודעה שלנו, ואז אחרי זה נוכל לייצר כן את הדברים שכאילו ויתרנו עליהם לרגע, על הרכב או על החשמל, אבל בצורה שהיא יותר שלמה. השאלה של מהו תהליך ההתפתחות הטבעי, מה קורה כאילו באנושות, מה קורה פה? זה אבולוציה כמו שדרווין כאילו מתאר אותה, אבל זה לא הכוונה. בכל תורות הסוד, בסוף זה פחות או יותר מה שמביאים זה את אותו דבר. אני אתחיל מלהקביל פשוט את כל התהליך של ההתבגרות של כל האנושות לתהליך של התבגרות של בן אדם אחד. את הינקות, העובר או התינוק, אנחנו מקבילים את זה להוויה בעולם הרוח שהיא טרום של התגשמות, אוקיי? תודעת גן עדן. נדמיין את זה, נגיד טרום הגירוש מגן עדן לצורך העניין, מצב שהוא אוטופי, אבל הוא באחדות מוחלטת. תודעה אינסופית, על אלוהות כתודעה אינסופית, שאחרי זה מתפצלת לכדי חומר. בקבלה כשאומרים, שמים את זה בתוך סיפור שאפשר לתפוס אותו. אלוהים, שהוא איזושהי דמות מואנשת, גירש והעניש את אדם וחווה. זה ברמת הפשט, ברמת הסוד, מה שקורה שם הרבה יותר עמוק. זה ביטוי לתהליך התודעתי שקורה כל יום בכל דקה אצלנו, שכל דקה יש את הגירוש הזה מגן עדן, והוא לא גירוש, גם הוא תהליך שהוא חיובי וצריך לקרות. סתם כדוגמה של תובנה קבלית, זה שכתוב ויעש להם כותנות אור. כשאדם וחווה הבינו שהם ערומים, אז עושה להם כותנות אור ומלביש אותם, אבל המשמעות האמיתית שהגוף זה הכותונת האור, שזה מלבוש לנשמה, שזה בעצם ההתגשמות. והתהליך של הגירוש מגן עדן הוא לא תהליך של עונש, אלא הוא תהליך טבעי, כמו שההתבגרות היא תהליך טבעי, כמו שאולי יותר קשה להיות מבוגר, או נער ובטח מבוגר, מאשר להיות תינוק וילד, אבל זה פשוט שונה, זה לא יותר טוב או פחות טוב, אבל וזה התהליך הטבעי, ולא היינו רוצים לחזור להיות תינוקות, אנחנו רוצים להתקדם קדימה. בשלב הזה בביוגרפיה של האנושות, לעומת של הילד, מה ששלט זה יותר דת, במובן של יש כתבי קודש, כהנים של הדת, והם אומרים מה נכון, ופועלים לפי זה, וגם המבנה החברתי טעם את זה, זה יותר מונרכיה, יש מלך, כל האדמות וכל ההון שלו, והוא מנהל את ההמונים. התהליך שקורה עכשיו, שזה קשור גם לשאלה על האגואיזם, ללמה זה קורה, והמטריאליזם וכל התפיסה הכמותית, היא שכל אחד מאיתנו הופך להיות אינדיבידואל שעומד בפני עצמו, גיל ההתבגרות. אבל כדי שזה יקרה, אנחנו חייבים לעמוד בנפרדות מול העולם, כמו המרדנות של נער. אנחנו חייבים ליצור את החיץ הזה כדי להגיד, זה לא אני וזה אני, כדי שבהמשך אני אוכל להתחבר. וזה הולך ביחד עם התפיסה המדעית, עם התפיסה הפוסט-מודרנית ועם הקפיטליזם. גם הקומוניזם, אגב, הוא גם תמונת מראה הפוכה של הקפיטליזם, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה גם בסוף מטריאליסטי, זה גם מדבר על אמצעי ייצור, ומה שקובע זה הכלכלה, הוא גם משולל כל רוח, הוא גם שם את האדם במרכז, הוא גם הרג את אלוהים ושם את האדם במרכז. הרעיון הוא של האם אנחנו יכולים להתקדם, עברנו מתזה מסוימת לאנטי-תזה, מקיצוניות אחת לשנייה, אם אנחנו יכולים ליצור את הסינתזה של כמו שאדם שהוא יותר מבוגר, אבל בצורה בריאה. אנחנו רואים מה זה אנשים שהם מגיעים לגיל מופלג יותר, בהשלמה עם החיים, הם כנראה עברו איזושהי דרך רוחנית. האם אנחנו יכולים להגיע לשלב הבא הזה מבחינת החברה גם? לייצר מתוך האינדיבידואל שלנו חיבור לרוח. זה כזה קצת זלזול לעשות את זה כל כך מהר, אבל בוא נגיד אם ניקח את הדת או את המדע, למה הערכים
כל כך גבוהים של הדת, של חיבור לאלוהות, של מוסר, של אהבת הרע, או של המדע, הסקרנות, של הנאורות, של הזה, למה זה הופך הרבה פעמים לדבר שנראה לנו כמו הפוך? זה הופך למלחמות, זה הופך למרדף אחרי כסף. התשובה היא כי זה חייב להפוך לדבר הזה. כמו כל דבר במציאות, כמו שדיברנו על עולם החומר עצמו, זה חייב לעבור את התהליך הזה כדי שתיווצר חירות. אם כל דבר שהיה מגיע לנו מונח על מגע של כסף, הוא לא מאפשר לנו לפתח את האינדיבידואל שלנו. אם ניקח את זה במובן של דת, של איזשהו נביא שמגיע לאיזושהי תובנה, ואז מביא את זה לעם, סיפור רגל הזהב לצורך העניין. זה חייב להתהפך, כי אחרת מה זה שווה? זה אלוהים מביא את הידע, ועכשיו כולם עושים את מה שאלוהים אמר, זה לא הפשר של החיים, אלא אותו דבר עם המדע. המדע היה פותר לנו את כל הבעיות, סבבה, זה הייתה טכנולוגיה, לא היינו צריכים לעבוד, ואז מה? כל הרעיון הוא התהליך של ההתפתחות הרוחנית מול הדבר. וזה קורה גם ביום יום, בכל המערכות יחסים שלנו. כל רגע שמתעורר, אנחנו נוכל למצוא את האידיאל הרוחני העמוק שלו. אם נסתכל על הקפיטליזם, המקור של זה, זה אידיאל של חירות. אם נסתכל על הקומוניזם, זה אידיאל של שוויון. לאן זה הוביל? אם נסתכל על כל פעולה של כל אדם אישי, גם אינדיבידואלי, וגם שלנו, אנחנו נראה שבעומק אנחנו רוצים משהו טוב. כל דבר שאני עושה, נתתי את הדוגמה של המכונית, אז אוקיי, אז אני כאילו מתבסס שם על ניצול ועל זה ועל הכל. הרצון שלי הוא לעשות משהו למען העולם, למען ה-well-being של עצמי, שזה גם כן דבר חשוב, זה לא דבר שהוא בזוי. צריך להבין מה המניע המקורי, ותמיד המניע המקורי הוא אידיאל רוחני גבוה שיתהפך. עוד חלק מאוד חשוב, אנחנו רגילים בדתות או בזה שמחלקים לנו את זה לטוב ורע, מלאך ושטן, שכאילו נדמה לנו בהרבה מקומות אומרים שהרוח זה הטוב והחומר זה הרע. כשבעומק הדברים, במושגים של רע וטוב אנחנו לא ניכנס אליהם לעומק, אבל באיזשהו מובן זה נטייה לא מאוזנת למעלה, נטייה לא מאוזנת כלפי מטה, והמרכז הוא מה שאנחנו צריכים להחזיק ולבנות כאדם שאינדיבידואל. נטיות הרוחניות יש מאפיינים מסוימים, בגדול זה נטייה שנותנת את החשיבות לעולם רוח ומסתכלת על עולם החומר כבר חלוף. לעומת זאת, הנטייה החומרנית היא אומרת, טוב, יש רק חומר, אין רוח, וזה מתבטא בכל מיני צורות. עכשיו יש מאפיינים וצורות שכל אחד מהדברים האלה מקבל, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה ממש עוזר לנו, נדמה לנו שיש כזה מיליון דרכים להסתכל על העולם, בסוף אפשר למפות את זה בצורה די סכמטית ושנותנת די הרבה, וזה לא שאנחנו מסתכלים, טוב, הבן אדם הזה הוא בנטייה הזאת והבן אדם הזה הוא בנטייה הזאת, זה כל אחד מאיתנו, יש לו בתודעה, כל מחשבה אפשר לראות, אם יש לי עכשיו נטייה שהיא חושבת יותר מדי על הרוח, יותר מדי על החומר, וכל הזמן לבנות את הגשר הזה. אני באמת רץ על זה, כאילו, קצת זלזול, אבל מה לעשות, אני כאילו ניסיתי לדחוס הרבה דברים ביחד. בגדול, אני אומר כזה, אז מה המשמעות של כל הדבר הזה? ואני מביא פה כאילו דברים עמוקים של תורות הסוד, בשפה קצת יותר פשוטה. כשאנחנו שואלים מה תכלית החיים, לפעמים יש שתי קלישאות גדולות שעולות. אחד זה, אם חושבים שיש תכלית, בכלל ושמה שקורה פה יש בו היגיון. אחד זה אושר, לחיות את הרגע, או ליהנות מהחיים, או דברים כאלה. והשני זה למידה, תיקון, התפתחות, אפשר לקרוא לזה. העניין של האושר, בקבלה קוראים לזה ליהנות בברואיו. למה האל ברא את העולם? כדי ליהנות בברואיו. עכשיו, זה לא הנאה במובן שאנחנו מכירים אותה, אלא זה לשם הדבר. ההתגשמות עצמה, כל מה שקורה מתוך הקשיים, מתוך הסבל, מתוך הרוע שקיים, מה שאנחנו מצמיחים מזה בעולם הזה, זה הקיום עצמו. והדבר השני הוא תיקון והתפתחות. תיקון והתפתחות לקראת מה? לקראת מצד אחד חירות, ומצד שני חיבור, שזה הולך ביחד. זה גם פרק שלם. הנקודה פה היא שאם אנחנו מצליחים להבין שכל רוע שאנחנו רואים בחוץ, הוא קודם כל, אנחנו יכולים למצוא אותו בתוכנו, ושאנחנו כולנו רשת אחת גדולה שהיא קשורה. כלומר, שאם אני רואה עכשיו את הזוועות שקרו ב7 באוקטובר, אני קודם כל שואל את עצמי, ברמה החומרית, איך הנפט שאני משתמש בו באוטו שלי מזין את המלחמה, כי זה אותן חברות והכל, ואני בוחר עדיין לנסוע, למרות שאני מזין את הדבר הזה. ברמה אחרת, זה גם שאלה של התמונה הזאת, אם אני נותן את זה כתמונה רגשית, קודם כל, של הצעירים הישראלים שחוגגים שם במסיבה הזאת, ועם כל הסמים ועם כל הדברים שמובא לשם. 20 קילומטר משם, מה שקורה בעזה, מצב שהוא פשוט לא אפשרי מבחינת המציאות, שהוא חייב להתפוצץ בסופו של דבר. זה לא השאלה של להצביע לשמים. עכשיו, אני אומר פה דברים שנשמעים קשים אם אנחנו מודדים את זה עדיין ברמה של לא, זה שם הרע מוחלט ואני הטוב ואני בסדר. אבל אם אני מצליח להבין שיש פה רשת מורכבת, הטענה היא שלשכל יש איזושהי מגבלה, כדי להתקדם ממנה אפשר לפתח חושים נוספים באמצעים שהם היו בתרבויות שונות, בזמנים שונים, ויש דברים שחוזרים על עצמם, וחס וחלילה כמובן לא מדובר על דוגמה או שום דבר שמגיע מבחוץ. זה חייב לעבור דרך האינדיבידואל, דרך התודעה הערה של האינדיבידואל, זה בדיוק הקטע. זה בגדול כזה רפרוף על החלק התיאורטי הפנימי או התודעתי או הקיום. עכשיו נדבר קצת על החברתי ואז על המעשי. טוב, אנחנו רגילים לדבר על שני מגזרים בחברה, מגזר פרטי ומגזר ציבורי. המגזר האזרחי,
אנחנו קוראים לו המגזר השלישי, הוא כאילו בחשיבות פחותה. ככה אנחנו רגילים לחשוב בחברה המערבית. גם מהשם שלו אנחנו שומעים את זה, המגזר השלישי. אנחנו מסתכלים על זה כאילו העמותות באות ועושות את העבודה שלהן רק כשהממשלה לא עשתה את העבודה שלה, או כשהכלכלה לא עשתה את העבודה שלה. הטענה היא שהמגזר האזרחי הוא למעשה מגזר שעומד בפני עצמו. יש תחומים בחברה שאמורים להיות שייכים אליו. למשל, אם אנחנו מסתכלים על חינוך, שאנחנו רגילים לדבר או על חינוך ציבורי, או על חינוך פרטי, לא זה ולא זה. החינוך צריך להיות אזרחי, כלומר הקהילות צריכות לחנך ולקבוע את התוכן ולנהל את החינוך ולהוציא אותו לפועל, לא הממשלה ולא משהו שיתבסס על אינטרסים של כסף. עכשיו זה גם כן ריפוף מאוד מאוד כזה מהיר. במהפכה הצרפתית דיברו על אחווה, שוויון וחירות. עוד פעם, 3 אידיאלים רוחניים גבוהים שהתהפכו. לא משנה שהם יתהפכו גם לכל הגיליוטינות והזה. איך יכול להיות גם חירות וגם שוויון בכלכלה? כביכול שוויון קומוניזם, חירות קפיטליזם. הטענה היא שבמהפכה הצרפתית הם קלטו מהרוח בתת מודע 3 אידיאלים, בלי שהם ידעו מה זה באמת אומר. בעצם לשלושת המגזרים שמאפיינים את החברה, וכמובן סכמה, אבל אפשר להשתמש בה, מתאים אידיאל אחד מתאים לכל אחד מהזה. שהשוויון הוא שוויון בפני החוק בכלל, שהחירות היא שייכת למגזר האזרחי, שחינוך, אומנות, דת, מדע, כל הדברים האלה צריכים להיות באופן שהוא לא קשור לאינטרסים של כסף, והוא גם לא משהו שנחפה על ידי הממשלה באמצעות החוק. בספר אני מתאר מה המאפיינים של חוק, שהוא נאכף בכוח הזרוע, מה המאפיינים של דמוקרטיה, של נציגות. היום אנחנו רגילים להגן על הדמוקרטיה, אבל זה בעצם מבנה שהוא כבר מסיים את תפקידו, גם הקפיטליזם, אגב, אנחנו רגילים לבקר את הקפיטליזם ולהגיד שהוא רע, אז לא, היה לו תפקיד. הוא יצר איזושהי תשתית חומרית מסוימת, שעכשיו אנחנו חייבים להתקדם ממנה ולעבוד איתה, לצורה של איך לנהל אותה במקום להמשיך בקו הזה, כי אחרת זה פשוט לא יעבוד יותר, זה מסיים את התפקיד שלו. ובמגזר הפרטי, בכלכלה, צריכה לשרור אחווה, משהו שאפשר לפרוט אותו למשהו מאוד קונקרטי, אבל לצורך העניין, כדוגמה, במקום תחרות, במקום של אני כיצרן, מנסה לקחת מהצרכן כמה שיותר כסף, הכלכלה שאנחנו נדבר על עכשיו היא בכלל גם הולכת מעבר לזה, אבל שאני בשיח עם הצרכן שלי בצורה של שיתוף פעולה. אז זה כמה ציטוטים, זה באמת החלק העיקרי במובן הכלכלי של נראה לי מה שפוגש אותנו ביום יום, אולי הדבר המקביל למה שפוגש אותנו בשאלה של האהבה או של הקשר האנושי, זה העניין של הכסף. ובאמת הכסף, אני אדבר על זה עוד טיפה אחרי זה, אבל אנחנו מדברים על הכלכלה, תמיד זה ביחס לשאלה הרוחנית. הכסף כמייצג נפרדות, ועוד פעם נפרדות שהיא בשירות החיבור. מה הכוונה? אני תכף אסביר את זה. הדבר הראשון שאנחנו רוצים להבין זה שלכל אורגניזם בטבע יש לו כלכלה. אוקיי? אם אנחנו מדמיינים כן נמלים, אז הנמלה מגיעה לאדמה קיימת, שהייתה קיימת קודם, והיא עושה מעשים כדי לחלקל את הצרכים הגשמיים שלה, של החברות שלה לצורך העניין, ואין לה איזשהו משהו שמודד את זה מבחוץ. יש איזשהו חוק פנימי נסתר שמניע את הנמלה לייצר את הכלכלה שלה. כל נמלה יודעת מה התפקיד שלה. אז הכלכלה שלה היא מוחשית בכללותה, והיא מודרכת על ידי איזשהו חוק פנימי נסתר. אצל האדם הדבר קצת שונה. אצל האדם יש את הכלכלה האמיתית, קורא לזה הכלכלה האמיתית והכלכלה המדומה. הכלכלה האמיתית של הבן אדם זה כמו כן נמלים. אם חייזר היה מסתכל עכשיו על העולם והוא היה רואה את כל מה שקורה פה, הוא היה רואה אנשים מגיעים לאדמות מסוימות ועושים מעשים עם הידיים שלהם ומייצרים דברים ונותנים אחד לשני דברים, אבל הוא לא היה מבין מה זה הערך המספרי הזה שמצמידים לדברים שהם עושים. לא רק זה, גם אם הייתי נותן תפוח ומקבל 2 אגסים, כל מדידה שהיא, חייזר כזה לא היה יכול להבין בכלל מה זה ערך שאנחנו נותנים לדבר. הוא רק היה רואה את הפעולה הפיזית של מה שקורה כמו אצל הנמלה. וזו הפרדה שמאוד מאוד קשה לנו לעשות. למשל, אם מחר בבוקר יהיה איזשהו משבר כלכלי, קורס כל הבורסות, לא משנה, אינפלציה, היפר-אינפלציה, הכסף לא שווה כלום, אפילו אם כל החשבונות בנק נמחקים. אבל כל אחד מאיתנו היה קם בבוקר, והיה עושה בדיוק את אותו דבר שהוא עשה אתמול. עדי הייתה קמה, מלמדת את אותו שיעור יוגה שהייתה מלמדת אם הייתה מקבלת עליו כסף, והיא גם הייתה הולכת לסופר, ולוקחת מהסופר את אותו דבר שהייתה לוקחת אם זה נמדד בכסף. והחקלאי היה עושה את אותו דבר, הכלכלה הייתה ממשיכה כרגיל. לא היה שום משבר ושום כלום. עכשיו, כל כך קשה לנו לעשות ההפרדה הזאת, כי כלכלה מבחינתנו זה קודם כל כסף. כדי להבין את הכלכלה, זה הדבר הראשון שאנחנו חייבים לעשות. הפרדה בין הכלכלה האמיתית והכלכלה המדומה. והכלכלה המדומה זה כסף קודם כל, אבל זה יכול להיות גם סחר חליפין. גם קומוניזם שבקיבוצים שתכננו שעות עבודה ואמרו, אתה עובד 8 שעות ואתה עובד זה ואתה זה גם כן כלכלה מדומה. כל חוק חיצוני שמנהל את הכלכלה האמיתית, בגלל שהאדם הוא לא כמו הנמלה, ואין לו חוק פנימי שאומר לו מה לעשות מחר בבוקר ואיך לנהל את זה, אנחנו יוצרים לעצמנו חוק חיצוני, כל חוק חיצוני כזה הוא כלכלה המדומה. הכלכלה המדומה היא משתנה לאורך השנים, פעם זה העבדות, אחרי זה פיודליזם, היום זה מערכת הכסף, יכול להיות תכנון עבודה, הדבר הזה משתנה. בעצם מה שקורה בכלכלה מבוססת רצון, נשאלת השאלה אם יש חוק פנימי שיכול לייצר כלכלה אמיתית
בלבד. שוב, לא מחפשים איזושהי מטרה כללית, אבל האם אנחנו יכולים יותר ללכת לכיוון של כלכלה אמיתית, ומה ההשלכות של כלכלה מדומה, של המדידה. כמו שאנחנו צריכים להצליח להפריד בין הכלכלה האמיתית למדומה, בתוך הכלכלה האמיתית יש שתי מהויות. ואנחנו צריכים לדעת להפריד ביניהן כדי להבין מה זה הכלכלה האמיתית. יש הרבה קלישאות, כסף זה אנרגיה, כסף זה שורש כל הרוע, כסף זה אמצעי ולא מטרה. קלישאות האלה הן הרבה פעמים מאוד מאוד מבלבלות, ואנחנו יכולים לבדוק בצורה אובייקטיבית מה זה כסף. כסף, כל אחד לבדוק בעצמו, מה שאני רוצה להציע זה שכסף הוא ייצוג לאחד משני דברים. היום איך שמשתמשים בו. או לאדמה קיימת, זה שתי המהויות שקיימות בכלכלה האמיתית. אדמה קיימת ותוצר של מעשים. זה כל מה שיש בכלכלה. כל מה שאנחנו מסתכלים בו, כל מה שיש לו ערך כלכלי, אנחנו מסתכלים פה מסביב, יש לו ערך כלכלי רק כי הושקעה בו עשייה אנושית, אלא אם כן זה עצם האדמה הקיימת שהיא בכלל מהות אחרת לגמרי, שזו זכות משפטית. אם לדוגמה קבוצת אנשים מגיעה לאי בודד ורוצה לכונן שם כלכלה, לפני שהיא יוצרת כלכלה מדומה של כסף, יש לה את האדמות שקיימות ואת המשאבים שלהם, הם צריכים להבין באמצעות הסכמים משפטיים מי משתמש באדמה הזאת ואיך, והם צריכים לפעול כדי לייצר מהאדמה הזאת את מה שהם צריכים לצורך הכלכלה שלהם. זה שני הדברים שקיימים בכלכלה האמיתית. מאוד חשוב להישאר בשני הדברים האלה ולא בארבעת אמצעי הייצור כמו שאומרים בקומוניזם, שהוא כולל באמת את ההון ואת היוזמה, היא להבין מה נדרש מעכשיו מאדם, קבוצת אנשים שרוצה לכונן כלכלה בעצמה, מאפס לצורך העניין. ומה שהם צריכים זה את הדבר הזה. זה לא אומר שצריך ניתוק מוחלט כמובן מהחברה. זה רק כדי להבין שכשאנחנו אומרים חייבים כסף, להבין שכסף הוא בסוף מייצג רק מה שאנשים עושים זה למען זאת. כסף מייצג רק מה שאנשים עושים זה למען זאת. במקרה היום הוא גם מייצג אדמות, למרות שאדמות זה מהות אחרת לגמרי. זה זכות משפטית. בניגוד למשהו שאני ייצרתי, זה אפשר להתחקות אחרי זה ולהבין מי ייצר את הדבר הזה, מי עשה, מי הפעיל שם עבודה, אבל את האדמה אף אחד לא ייצר, זה תמיד התחיל באיזשהו כיבוש של מישהו בא ואמר זה שלי, ומשם גם אם זה התגלגל ונמכר בהתאם לחוקים הקיימים של המערכת הכלכלית, זה עדיין לא נותן לזה תוקף מוחלט. עכשיו, כדי לחשוב קדימה על שאלה של כלכלה שהיא שונה ממה שאנחנו מכירים, או התפתחות לשלב הבא, אז יש את הניתוח הכלכלי הקר של להבין את החוקים שפועלים שם ואת הכוחות שפועלים, אבל קודם כל יש את שאלת המניע. וגם בחיים האישיים שלנו וגם באופן כללי, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו מה המניע שלנו לפעולה כלכלית, ואנחנו יכולים לחלק את זה בגדול למניע תלוי ומניע בלתי תלוי. אני לא עכשיו אכנס, זה לא עניין מוסרי או עניין פילוסופי של חירות הרצון, זה גם חשוב, אבל אני מבין מניע תלוי כמעשה שלא הייתי עושה אותו אם לא הייתי מקבל תמורה. לעומת מעשה שהייתי עושה אותו גם אם לא הייתי מקבל תמורה. אם עדי הייתה עכשיו הולכת ללמד יוגה, גם אם היא לא הייתה מקבלת על זה תמורה, כי היא אוהבת ללמד יוגה ולתת לזה, כל תנאי החיים הגשמיים שלה היו מובטחים, וזה לא משנה כמה כסף היא הייתה מקבלת אם הייתה עושה את זה ולא הייתה עושה את זה, עדיין הייתה עושה את זה, זה מעשה שנעשה מתוך המניע הבלתי תלוי. עכשיו עולות פה הרבה טענות על טבע האדם האגואיסטי שרוצה כמה שיותר לעצמו, וזה גם מתקשר למה שדיברנו על אגואיזם, על טיעון העצלות, שאם לא יכריחו אנשים לעבוד אז שום דבר לא יקרה. על כל זה אני מדבר שזה הרבה היפוכים שקורים שם, שדווקא כל הדבר הזה זה יוצר את העודף שהוא כמו מחסור, זה לא מיטיב איתנו כמו שזה לא מיטיב עם הטבע ועם אחרים, והטענה היא שבגדול במקום שאנחנו נמצאים בו היום, זה לא אומר שזה תמיד היה ככה, אם תיאורטית היינו יכולים לזקק את הרצון האמיתי שלנו ולכונן כלכלה שמבוססת עליו באופן חופשי, היה נוצר שפע יותר גדול ורווחה יותר גדולה ממה שנוצר עכשיו כשמכריחים אנשים לעשות משהו כדי לחלקל את עצמם. מה שרציתי להגיד זה על הכסף, זה כדי לחדד שם מה זה כסף, אני רוצה לתת את הדוגמה הזאת, מה קורה כשאני משלם לבן אדם בעצם אני אומר לו, הנה זה אסמכת לזה שאתה עשית משהו בשבילי, וזה גם מראה שאני עשיתי משהו בשביל מישהו אחר. כי ככה יש לי את הכסף, ואתה עכשיו, זה מבטיח לך שמישהו יעשה משהו בשבילך. זה בעצם מה שקורה שם. להבין שזה הפעולה שקורית שם. עשית משהו בשבילי, אני עשיתי משהו בשביל מישהו, ומישהו יעשה משהו בשבילך. זה כמובן, אנחנו יודעים שהיום זה כבר לא מתנהל ככה, זה מי שיודע יותר לעשות מניפולציות על המערכת, מי שמרוויח יותר כסף. והטענה היא שזה כבר יוצר שם איזושהי נפרדות. נפרדות בין נתינה וקבלה, ונפרדות ביני לבין האחר. בעוד שכשאני רוצה לעשות משהו למען הילדים שלי, או למען חברים שלי, או למען עצמי, אני לא דורש על זה תשלום. זה יהיה מגוחך לדרוש מעצמי תשלום על זה שאני אוכל או על זה שאני מכין לעצמי אוכל. אז אם אנחנו לומדים לראות את עצמנו כאורגניזם שעובד ביחד, לאו דווקא במובן הקומוניסטי של שוויון שלא היו את הכשלים שלו, שזה שיחה אחרת, אנחנו יכולים לפעול מתוך רצון חופשי. אנחנו רוצים לעשות דברים למען אחרים ולמען עצמנו. הטענה היא שבאמת הכסף כמתווך שמודד את העשייה, שהמדידה של העשייה, בכל אמצעי קודם כל, אבל במיוחד באמצעות אמצעי מופשט כמו כסף, שאחרי זה יוצר עוד דרגות של הפשטה, מביאה בהכרח לשני דברים, שאחד זה בזבוז והשני זה ניצול. שכל עוד נמדוד את המעשים שלנו, כל עוד אני אתנה
את מה שאני עושה, בזה שיעשו גם משהו בשבילי, זה בהכרח יוביל לדבר הזה במורד הדרך. בזבוז וניצול. שאני בספר מפרט מה זה בזבוז ומה זה ניצול, אבל מבחינת בזבוז זה קודם כל התובנה שאם אנחנו מסתכלים על הכלכלה שלנו לעומק, אנחנו נבחח לדעת שחלק עצום ממנה, ואני מביא דוגמאות קונקרטיות ומסביר את זה יותר בספר, קודם כל חלק עצום מוקדש לניהול הכלכלה המדומה, מערכת הכסף וההפשטות שאחרי זה, הניהול של הכסף והשמירה על הכסף וההשקעה של הכסף וכל מה שזה דורש, שזה פשוט אנרגיה ממשית שאנשים משקיעים, פשוט אנרגיה אנושית שהייתה יכולה להיות מתועלת למשהו אחר, לעשייה, למה שהם פשוט רוצים לעשות. וגם בתוך הכלכלה האמיתית, המדידה בהכרח גורמת לייצור עודף מצד אחד, שזה אנחנו מכירים מהצלות מזון. סליחה, זה הייצור הסיזיפי אני קורא לו. לייצר משהו רק בשביל לזרוק אותו ולהיפטר ממנו, ושגם זה דורש אנרגיה. זה ייצור סיזיפי, זה מעגל שלם של אנרגיה אנושית שמושקעת. עוד פעם, כסף שווה מעשים אנושיים, אנרגיה אנושית. זה מעגל שלם לריק. וייצור עודף זה צריכה, משהו שכן אנחנו צורכים אותו, אבל זה צריכה עודפת. אם אני ברמה הכי בסיסית אוכל יותר ממה שאני צריך, אז זה יגרום לי לעוד למעגל שאני צריך אחרי זה לעשות, נגיד, יותר ספורט כדי לשמור על הבריאות שלי, שאני צריך ללכת לרופא או משהו כזה, סתם אני מפשט את זה. והכלכלה האמיתית שבאמת מה שמיטיב איתנו, עם הצרכים והרצונות שאם היינו מקיילים אותם, היינו מבינים מה, זה פשוט חלק כל כך קטן מהאנרגיה האנושית שמושקעת, וכל הבניינים שנבנים, שהבנייני משרדים זה כדי לייצר עוד כסף בכלכלה המדומה, כדי לקנות את הדירה שפשוט יש את הבניין של המשרד, סתם כדוגמה כללית. דבר שני זה ניצול, אוקיי? הטענה היא שעוד פעם, יש כזה קלישאות, עושר זה לא דבר רע, זה לא עניין של טוב ורע במובן השיפוטי של זה האנשים הרעים וזה האנשים הטובים, אלא במובן שהניצול כרוך לתוך מושג העושר. כי אם אנחנו מבינים שכסף הוא הזכות לקבוע מה אדם אחר יעשה. צריך להבין את הדבר הזה. מה שאני יכול לעשות באמצעות כסף, אומרים כסף נותן חופש. הוא לא נותן לי חופש לעשות מה שאני רוצה. הוא נותן לי חופש לקבוע מה אנשים אחרים יעשו בשבילי. עכשיו לא ניכנס עכשיו אם הם רוצים לעשות את זה, לא רוצים, אם הם בחרו לעשות את זה, זה לא השאלה. הנקודה היא שהכסף מאפשר שאנשים אחרים יעשו דברים בשבילי. אני מדבר גם על עושר בכוח ועושר בפועל, כי אם יש לי כסף בבנק, לא מתממש, אז זה לא באמת הופך למשהו בכלכלה האמיתית. הוא גם משפיע על הכלכלה האמיתית, אבל בצורות אחרות. אבל עושר בפועל, הוא פשוט אומר שהרבה אנשים עושים דברים בשבילי. אגב, אני לא מדבר פה על שנאת עשירים, ואני חושב שהבן אדם הזה הוא יותר אומלל מהילד שמשחק בחרה בהודו. מבחינתי זה אני שאלה. זה לא במובן הזה של השיפוט המוסרי, זה עניין של ניצול במובן של, כי עוד פעם, הבחירה של הרצון היא תלויה קודם כל בתודעה. אבל מבחינת המעשה, ואנחנו תכף נדבר על זה בשאלה של שכירות, אדם שלא משתף פעולה עם הדבר הזה, אם הוא לא אדם עשיר לצורך העניין, ועשיר זה יכול להיות גם מדינה שלמה, מול המזרח נגיד, אדם שהוא לא עשיר, הוא מצוי בסכנה קיומית כלשהי, אם הוא לא משתף עם זה פעולה. תכף אני ממש אעשה את ההקבלה לעבדות. אז שאלה גם איך מגדירים ניצול. תמיד חשוב לי לזכור שבאיזשהו רובד אין פה את הרע ואת הטוב, את המדכא והמדוכא בשום צורה. אבל גם יש. המורכבות היא יותר, באיזשהו מובן, העשירים צריכים ללמוד מהעניים, והעניים צריכים ללמוד מהעשירים. יש להם מה לתת אחד לשני. זה מובנה לתוך מושג העושר, כי העושר, אז אני אתן לזה דוגמה ואז אולי זה יותר ברור, צריך להגדיר מה זה עושר. עושר שווה הנקודה שבה, עושר בפועל, הנקודה שבה אדם צורך משאבים באופן שהצריכה הזאת יכולה להתאפשר רק בחסות מחסור אמיתי של הרבה אנשים אחרים. אני אתן לך דוגמה. אם יש לי יאכטה, אנרגיה אנושית מסוימת, אנחנו חושבים, זה עולה $20 מיליון, עזוב את הכסף, זה מייצג עשייה אנושית. יש אנשים מסוימים שצריכים לעשות את הדבר. עכשיו, הכלכלה היא משחק סכום אפס של מעשים. באמת ההגדרות של העושר ושל הניצול זה משהו שחשוב לקרוא אותו להבנתי. כן רציתי לדבר על הסחירות ועל השאלה של, הרי אמרנו שיש שתי מהויות בכלכלה האמיתית, אחת זה בעלות על אדמה, והשני זה תוצר של מעשים. שזה שתי מהויות שונות שהיום הן נמדדות באותה צורה, באמצעות כסף. למרות שזה שתי מהויות שונות בתכלית. הטענה המרכזית היא שכן, יש ניצול שבנוי לתוך מערכת הכסף בכל מיני צורות, אבל הצורה המודרנית של עבדות היא כשאנחנו בעצם מחליפים את הזכות המשפטית של בעלות על אדמה, שזה מהות אחת, בתוצר של מעשים, או בייצוג שלו שזה כסף, שזה מהות אחרת. למה זה צורה מודרנית של עבדות, או הרחבה של מושג העבדות, כמו שאני מבין את זה? ניסיתי לייצר פה איזושהי הקבלה, זה כמובן ברמה מוסרית יותר מפותחת מאשר העבדות שהייתה בארצות הברית, מאשר בעלות על אדם. אבל הטענה המרכזית היא שבעלות על מרחב המחיה של אדם אחר, במהות שלה היא לא שונה מבעלות על הגוף שלו, בעלות משפטית על הגוף שלו. כמובן שיש ניואנסים. מה זה עבדות בעצם במובן של עבדות בארצות הברית? הייתי יכול להיות לפי החוק בעלים של בן אדם אחר. הגוף שלו היה רכוש שלי, והוא היה צריך לבצע את מה שאני אומר לו. אם לא, הוא היה נתון באיזושהי סכנה, יכול להיות שאני הייתי יכול להעניש אותו, יכול להיות שהרשויות היו מענישות אותו. הוא עושה את מה שהוא צריך לעשות, והוא מקבל תנאים מסוימים, תנאים פיזיים מסוימים, אם זה מחסה, אם זה מזון, אם זה פנאי. יש רמות שונות של איך שמתייחסים לעבדים, של התנאי מחיה שלהם. אנחנו חושבים על עבדות כמשהו היום ונורא, כרע מוחלט, זה היה כולה לפני 200 שנה, ואנשים מהמניין היו בעלים של עבדים, וזה היה משהו מאוד לגיטימי לעסוק בו
סחר של עבדים, להשקיע בזה. אפילו לא היה אפשר לדמיין את הכלכלה האחרת. ואם הייתי בא לבן אדם והייתי אומר לו, טוב, מעכשיו העבד שלך הוא כבר לא העבד שלך, זה פגיעה בזכות הקניין, היה אפשר לפרש את זה כפגיעה בזכות הקניין. עכשיו בואו נתאר רגע מצב שיש רחוב, שיש בו אדונים ועבדים, ואנחנו רגע, רק בשביל ניסוי המחשבתי, אנחנו אומרים, טוב, עכשיו אנחנו ניתן לעבדים, אנחנו לא רק ניתן להם את התנאי מחיה שלהם ביחס למה שהם חייבים לעשות, אלא הם יוכלו לבחור מכמה דברים לעשות, אצל כמה אנשים שונים. הם יוכלו לקבל אסימונים, לשחק איתם ולהחליף ביניהם כדי לבחור אם הם יקבלו קצת יותר מהדבר הזה או קצת פחות מהדבר הזה. והם יכולים גם לעבור בין הדירות השונות, אבל בכל דירה הם יהיו חייבים לעשות משהו במהות של זה. בוא נגיד ככה, אם אני הייתי נולד לעולם, וכבריאה בעולם הזה הייתי יודע שמגיעה לי את החלקת אלוהים הקטנה שלי, שאני יכול לייצר ממנה את האוכל לצורך העניין, גישה לאיזשהו משאבים, ושזה זמין עבורי, בלי תנאים מקדימים. הייתי יכול לבחור, האם אני הולך לבית כזה יפה וגדול שכבר סידרו אותו ואני רוצה לעבוד כדי לשלם עליו כי מישהו עשה את זה וזה בחירה שלי, אבל יש לי אלטרנטיבה. לעומת מצב שבו אם אני לא עושה את הדברים האלה, אחת מהאופציות שהכלכלה מציבה בפניי, שאני חייב לדרוש כסף על מה שאני עושה, וזה כבר אומר הרבה דברים על איך שאני חי את החיים שלי, אז אני נמצא בסכנה קיומית אם אני לא עושה את זה. לא רק זה, המערכת בחסות החוק מאפשרת, היא לא מאפשרת לקנות אנשים, אבל היא מאפשרת לקנות אין סוף אדמות ונכסים. ומי שפועל מהמניע התלוי, שאני מבין את זה יותר כהתמכרות, יצבור, גם אם הוא לא מממש את זה לאושר בפועל, בשל ההתמכרות לאושר בכוח, לצבירה של עוד כסף, פשוט יכול לקנות עוד ועוד אדמות ולהזכיר אותם לעוד ועוד אנשים, שבעצם מה שקורה, אין כזה דבר הכנסה פסיבית. אנחנו חושבים על הכנסה פסיבית, לא משנה אם זה מדירה או משהו אחר. הכנסה פסיבית של בן אדם אחד, זה עבודה מאוד אקטיבית של בן אדם אחר, כי כסף אין לו ידיים ורגליים. אמרנו שהוא רק ייצוג. אם הוא ייצוג למה? לעשייה אנושית. אז המשכיר, יש משכיר וסוחר. הסוחר בעצם מחליף את העמל שלו, הוא עובד. מה זה הכסף שהוא מרוויח? זה הזכות שאנשים יעשו דברים בשבילו. שגדו בשבילו אוכל, שיוציאו בשבילו דלק. הוא צריך לעשות את זה שאנשים יעשו דברים גם בשבילו בתמורה למה שהוא עושה וגם בתמורה למשכיר. עכשיו עוד פעם, אין פה שיפוט מוסרי על מי שעושה את זה או לא עושה את זה. לאמא שלי יש חצי דירה ביחד עם אחותה והיא מזכירה אותה, לא משנה, עכשיו הכי גר שם, אבל הנקודה היא שזה לא שיפוט מוסרי במובן שמבינים שזו המערכת שיש שלבים בדרך, אבל מבינים את המהות של הדבר, שעוד כמה מאות שנים אפשר להסתכל על זה ולהגיד, טוב, לאדם אחד לא הייתה זכות קיום אפילו, אלא אם כן הוא עושה דברים מסוימים, לאדם אחר שכל מה שהוא נותן לו זה זכות שהות במקום מסוים. זה משהו שלא ייראה לנו הגיוני בכלל, להבנתי. העובדה שלאדם אין את הזכות להתקיים למרחב מחיה משל עצמו, בלי תנאים מקדימים. זה משהו שהוא באמת הצורה המפותחת יותר של עבדות, להבנתי. עכשיו, הרבה פעמים אומרים, מה, אז בן אדם קנה דירה בכסף שהוא עבד, ואז זה מבטיח לו את הפנסיה. צריך להפריד פה בין דברים שמתערבבים, וגם צריך לעשות את זה ספוילר בספר, אבל זה שני נושאים שונים לגמרי. האופן שבו קהילה דואגת לדור המבוגר שלה, לבין המניפולציות הכלכליות שאפשר לצבור עוד ועוד אדמות ולהשתלט עליהם. זה שני דברים שונים לחלוטין, וזה שדבר נעשה בחסות החוק והוא נראה לנו הגיוני ולגיטימי, זה לא אומר שהוא באופן אובייקטיבי כזה. וזה בעצם אני יכול להגיד לכם קצת, אני אגיד בנימה אישית, של מי שניסה בדק מה זה אומר שאני לא מוכן לשלם שכירות לתקופה מסוימת, שאני לא מוכן לשתף פעולה עם הדבר הזה, ולראות מה זה אומר שאני מצוי בבעיה. ואפילו שיש לי תמיכה מההורים שמוכנים להקדיש איזשהו סכום התחלתי כדי שאני אקנה מקום או משהו כזה, זה לא הספיק, ובעצם בן אדם, לא משנה כמה מועיל לחברה שהוא יהיה ויעשה כל היום דברים בשביל החברה. בגלל שהכלכלה מתגמלת את המניע התלוי, איזשהו כוח של התמכרות שהיא מתגמלת אצל אנשים מסוימים, זה בהכרח מוביל למצב שאדם שלא רוצה לשתף עם זה פעולה יימצא בבעיה. וזה כשלעצמו, משהו שאולי לא נראה לנו ברור, אבל לחוות את זה לבשר זה כאילו להגיד, פאק. זה גם לא יכול לעבוד לאורך זמן, זה הקטע. זה כשל שהוא בנוי לתוך המערכת. אנחנו פשוט מקבלים את זה. כאילו, אם נחשוב על זה שתיאורטית חוק שמחר בבוקר אומר, כל בן אדם הוא הבעלים של הבית שהוא גר בו כרגע, בלי משכנתה ובלי שכירות, זה משהו שמיטיב עם רוב האנשים. אז איך במדינה דמוקרטית זה לא קורה? איך משהו שמיטיב עם רוב האנשים, הוא לא במורכבות כמו, נגיד, לעשות שלום או משהו כזה, שזה תלוי בעוד מיליון דברים אחרים. פשוט ההסכם על הבעלות הוא פשוט ההסכם בין X האנשים שמצויים במקום מסוים. זה הסכם כלכלי, שהוא מחר יכול להשתנות. למה זה לא קורה? מהרבה סיבות. קודם כל, אנחנו בכלל לא מבינים את הבעיה, אנחנו בכלל לא מבינים שאנחנו זכאים למשהו כזה מלכתחילה. זה מורכב, בקיצור. וכל זה צריך להבין את הפונקציה של הכסף כביטוי של כוח רוחני מסוים. של כוח רוחני שמייצג נפרדות בראש ובראשונה. נפרדות בין נתינה וקבלה, מדידה, ונפרדות ביני לבין האחר. נפרדות שעוד פעם היא לא רק כשלעצמה, היא משרתת משהו אחר, ולא סתם יש כל מיני שאלות בדתות, בברית החדשה שישו אומר שאי אפשר לשרת גם את אלוהים וגם את הממון. זה לא עניין מוסרי שלא, כסף זה שורש כל הרוע, זה משהו עמוק של הבנה שהכסף הוא מלכתחילה נפרדות והאלוהות היא חיבור. עכשיו, יכול להיות שאני מבין את כל הדברים האלה ואני חי בחברה ואני עדיין גובה כסף על מה שאני עושה בשלב מסוים.
מסוים. אבל כן להבין את המהות של הדבר. מצד שני, הכסף יש לו גם פונקציות. כל עוד אנחנו מצויים בתודעה הזאת של נפרדות ושל תחרות, הוא מבסט את התחרות, הוא כאילו כוח, כאילו שלילי שמאזן איזושהי שליליות. לא שלילי במובן הרע, הוא כך נפרד שמאזן איזושהי נפרדות. זה גם משהו שיכול לקרות. אבל גם בפרק הזה יש הרבה, אני מדבר על המוסר של הכסף, היוקרה של כסף או משהו כזה. באמת במקור שלו, כביכול, כסף היה ביטוי למי עשה יותר למען החברה. הרי אם יש לי כסף, זה אומר שאנשים הביעו באמצעות תשלום. אנחנו גדלים על קלישאות לפעמים של שיהיה לנו ערך לכסף, או שנרוויח את הכסף שלנו בעצמנו. כאילו אם הדור הקודם יצר תשתית חומרית, הוא כאילו משליך את הערכים המוסריים עלינו, כי בדור הקודם זה באמת היה נחוץ. זה באמת היצרנות הזאת, היא הייתה ערך מוסרי שמאפשר את החיים. אבל עכשיו לעשות את זה כשלעצמו, ההפך, אנחנו צריכים שיעודדו אותנו להשתמש בתשתית החומרית הקיימת, שהיא כבר בשפע ובעודף, צריכים שיעודדו אותנו לעשות את זה, וללמוד לנהל אותה בצורה שמבוססת יותר על אמון ועל שיתוף ועל חיבור, כי אחרת זה לא מיטיב יותר. אז כל הקלישאות האלה של שיהיה לו ערך לכסף, לא, צריך שיהיה ערך למה שעושים. כסף עצמו הוא סתם ייצוג, אם אפשר איכשהו להשתמש בו כדי לייצר משהו חדש, כאילו על להרוויח כסף בעצמי הוא כבר לא מלמד על ערך מוסרי. אז החלק הראשון זה על הכלכלה, זה סתם תמונה של תרבות, החלק השני זה על תרבות, נרוץ על זה כזה בגדול. הטענה היא שיש את הבחירות הכלכליות שלנו, שזה מה אנחנו צורכים, מה אנחנו מייצרים, ועצם השימוש שלנו בכסף, ואיך היחס שלנו למסחר כלשהו, אבל יש גם את הבחירות התרבותיות שלנו, שהן יוצרות את המציאות החברתית, שבראש ובראשונה זה 3 דברים. מפגשים ושיחות, אוקיי? אני שמתי את התמונה הזאת כדי להראות כמה התרבות היא תרבות של היבדלות, במקום תרבות של חיבור. כמה אנחנו מקיפים את עצמנו באנשים שחושבים כמונו, ומוצאים בחוץ את המגזר שהוא מייצג לי את מה שהוא לא נכון, ומה שגורם את הבעיה. כשמה שקורה בפועל, אני לא אוכל ליצור את האיחוי ואפגוש את האדם הזה הלכה למעשה. אני לא יכול ללכת להפגין, זה פשוט לא יעבוד. אנחנו חייבים ללכת ולפגוש את האחר האמיתי, כדי שיווצר החיבור בחברה. זה לא יכול להיות דרך מתווכים פוליטיים, כלכליים וכיוצא בזה. אפשר להשתמש ביוזמות כלכליות משותפות כדי לייצר את החיבור הזה, אבל אנחנו חייבים כדי ליצור חברה, גם לעצמנו, גם כדי שאנחנו נאזן את החד צדדיות בתוך התודעה שלנו, אנחנו חייבים ללכת ולפגוש את האמת במה שהאדם האחר אומר, שנדמה לנו שזה השקר המוחלט או הרוע המוחלט, וזה מלמד אותנו, וזה יוצר לנו גם יותר שלווה ויותר שלמות בתודעה שלנו. אם אני מאוד מזוהה עם ההפגנות של הדמוקרטיה והמגזר החילוני, אז אני יכול להבין רגע מה בעצם המגזר הדתי אומר, מה הוא רוצה להביא על מה שקורה בחברה. יכול להיות שזה קורה בצורה אלימה והפוכה בצורה אחרת, אבל מה כן יש שם אמת? ואותו דבר הפוך. אם אני במגזר הדתי ואני אומר, טוב, החילונים עכשיו הולכים רק על הכסף או רק על הפריצות ווואטאבר והסמארטפונים, אז להבין מה כן קורה שם, האינדיבידואציה, התהליך של מה הוא משרת. אז דבר אחד זה שמרכיב את התרבות זה המפגשים ושיחות, של לעבור מתרבות של היבדלות לתרבות של חיבור. דבר שני, זה התוכן התרבותי שאנחנו יוצרים ונחשפים אליו, אוקיי? שהתוכן התרבותי של היום בגדול הוא מתאפיין יותר ברדידות וכמות, לעומת עומק ואיכות. לא נראה לי שבאמת צריך להרחיב על זה, בספר אני מרחיב על זה, אבל עכשיו באמת אפשר לרוץ על זה, זה משהו שהוא די, אנחנו רואים את זה בכל מקום. ואיך העולם תוכן הזה שאנחנו נחשפים אליו וחושפים ויוצרים אחרים אליו, מה הוא יוצר בחברה ובנו, ב-well-being שלנו, באושר הפנימי שלנו, ובמה שקורה לילדים שלנו בראש ובראשונה. והדבר הכי עיקרי, לא הכי עיקרי, בוא נגיד, כולם חשובים באותה מידה, אבל השימוש של הטכנולוגיה, עוד פעם, יש כל מיני קלישאות של זה בסך הכל אמצעי, זה כלי, עם סכין אפשר לחתוך תפוח או לחתוך יד. ברמה מסוימת זה נכון, ברמה אחרת, מה שקורה היום עם הטכנולוגיה ולאן שזה עוד הולך, זה הופך להיות כלי שאנחנו כבר לא יכולים להשתמש בו לטובה, כי הוא יותר חזק מאיתנו ויותר חזק מהתודעה שלנו ברמה שהיא נמצאת היום. זה אפרופו עוד פעם, הצעד אחד ברוח על 3 צעדים באדמה, אנחנו לא עושים מספיק את 3 צעדים של ההתפתחות התודעתית על הצעד שאנחנו מתפתחים בטכנולוגיה. ורואים את זה בראש ובראשונה על ילדים. אני כן נמנע מאמירות נחרצות, וכל אחד כמובן מגיע לתובנות שלו בעצמו. אני יכול להגיד שהתובנה שלי היא שהנקודת מפנה היא הסמארטפון. אני שם בצד את העניין של אינטרנט, שיש לו הרבה סגולות והרבה קשיים שהוא, אתגרים שהוא מעורר, זה דבר אחד, כמו הרבה כלים אחרים, שהוא נמצא נייח בבית והכל. ברגע שהגענו למצב שיש איתנו מחשב על, שלא מאפשר לנו להיות אף פעם לגמרי לבד 24/7, מעצם האפשרות של זה, זה לא משנה אם אני משתמש בו או לא,
אגב, כולנו מכורים לזה, אני כבר 3 שנים בלי סמארטפון ואני עדיין מכור למסך, אני רואה את זה בניואנסים הקטנים, כשאני מגיע הביתה והדבר הראשון שאני עושה זה לבדוק את זה במחשב. אז אין דבר כזה, אני לא מכור לזה, ובמיוחד איך שזה פועל על ילדים, ואי אפשר למנוע את זה מהילדים כל עוד אנחנו עושים את זה. אי אפשר להימנע מאסון אם מגדלים ילדים ביחס לדבר הזה. זה הרבה אמירות מאוד נחרצות, אני כן מדבר על זה יותר בספר, אבל שוב, כל אחד יכול רק לבחון את זה על עצמו, אם זה באמת כזה נחרץ ומוחלט או לא. אבל מה שבטוח זה ששלושת הגורמים האלה שמרכיבים את התרבות בסכמה הזאת, עניין של הטכנולוגיה, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד מודעים לאיך הדבר הזה פועל על החברה, ולא סתם להגיד את זה בשיחות רקליים כאלה, בשיחת חולין, אלא להבין שאם לא יהיה שם שינוי, אנחנו לא נוכל להימנע מהתוצאות שאנחנו כביכול לא רוצים. ויכול להיות שבכל מקרה לא נוכל להימנע מהן. להבנתי, הספינה בכל מקרה הולכת לשקוע, יותר הרעיון הוא לייצר סירות הצלה. וגם את סירות הצלה צריך לדעת איך לייצר. אני אגיד בקטנה על הצבעה ועל פוליטיקה, שלהבנתי זה המרחב שהכי פחות כדאי להשפיע דרכו, והכי פחות אפשר להשפיע דרכו, שכאילו אנחנו נוטים לחשוב שזה משנה מי הנציג, ואם הנציג זה מי שחושב כמונו או לא. להבנתי, עצם המבנה הריכוזי הוא כבר לא יכול לעבוד. עצם המבנה שיש לנו 100 נציגים שמנהלים משאבים וקובעים חוקים ל10 מיליון אנשים, פשוט לא יכול לעבוד, לא משנה מי היו 100 האנשים האלה. המערכת צריכה להיות הרבה יותר ביזורית, ובגלל זה מבחינתי לפחות, ללכת להצביע זה כבר בזבוז זמן, זה אפילו תומך באיזושהי מערכת שהיא לקויה מהבסיס, כאילו מהמבנה שלה. לא לקויה, היא מסיימת את התפקיד שלה. הדמוקרטיה, היה לה תפקיד, היא תואמת את הפוסט-מודרניזם, את הדעה, את המדע, את החשיבה הסובייקטיבית הרציונלית של כל אחד, וגישור ופשרה בין כלל הדעות. אנחנו צריכים להתקדם קדימה, לא חזרה, לאמיתות מוחלטות של דת, של מנהיג דתי או מנהיג פוליטי שאומר זה ככה וכולם יעשו את זה, אבל גם לא לזו דעה וזו דעה ובוא נמצא את הפשרה ביניהן, אלא איך אנחנו ביחד, כחברה, כיחידים, כזה, יכולים לייצר ביחד התקדמות לעבר הבנה משותפת של ממשות, של אמת. ורק מתוך זה אנחנו יכולים לייצר מבנים חברתיים, את השלב הבא בהתפתחות של החברה. נדבר בספר על המהויות של החוק, ומה זה החוק ואיך הוא פועל, אבל זה להבין שהדרך הזאת ליצור שינוי חברתי, היא גם הדרך הכי אלימה באיזשהו מובן, כי זה בעצם לכפות בכוח הזרוע את האמיתות שלי על החברה. לנסות שהמגזר שלי, או מה שאני חושב שנכון לי ולחברה, לכפות את זה, וזה אף פעם לא יכול לעבוד. עוד פעם, אנחנו בכיוון של חירות. זה חייב להיות מתוך חירות ומתוך שיח. ואם כן, בדרך למה שאדם רוצה ליצור בחיים שלו, איזושהי קהילה, צריך להשתמש בחוק הקיים, או עדיין להיות בקשר איתו, אז קודם כל זה להיות מודעים לזכויות המשפטיות שלנו, וכן לדעת את הדבר הזה, לדעת את חוקי המשחק. אני לא מנסה להתנתק ממשהו, אלא אני רוצה לעבוד באבולוציה, לא רבולוציה. וגם אם כן יש משהו שרוצים להשפיע באמצעות הפוליטיקה, להבנתי, לובי זה הדרך הכי טובה לעשות את זה. זה לא באמת משנה מי הנציג. אם אנחנו באמת ניכנס לזה לעומק, אנחנו נבין, נראה שהסוגיות הן כבר כל כך מורכבות, שפתאום אתה יכול למצוא את עצמך שנציג אחד כן חושב כמוך, למרות שהוא כאילו מהמפלגה בכלל השנייה והנגדית, ולהפך, ואתה פשוט צריך למצוא את הבן אדם שירצה לקדם את הדבר שאתה רוצה לקדם. אני ראיתי את זה מאוד חזק בקורונה. מי שכפה את המסכות, את זה שאני לדעתי זה דבר מאוד מאוד לא מיטיב, זה דווקא השמאל שכאילו אני מזוהה איתו, אני לא מזוהה עם כאילו מפלגות. גם המושגים ימין ושמאל, זה לא דבר שבאמת קיים, זה כמו הקומוניזם או הקפיטליזם. השקפות על הכלכלה, השקפות על החברה, השקפות על זה. בסוף, אם נסתכל מבחינה כלכלית, תסתכלו במצעים של המפלגות ימין והמפלגות שמאל, אתם תראו בסוף אותו דבר. כולם יגידו לכם שוק חופשי, וכולם יגידו עזרה לחלשים או מדינת הרווחה. אז באמת הרעיון הוא שכדי לבנות משהו חדש, זה קודם כל איך אני מיישם את זה בחיים שלי, ואיך זה מגביר את ה-well-being שלי ושל הסביבה שלי, ואת הקשר שלי עם העולם. ואחרי זה ממש עם אנשים שאני מכיר ובונה איתם אמון, ורק אחרי זה יכול להבשיל להתארגנות יותר רחבה. אני אעבור ממש בקצרה על הרעיונות לפתרון. פתרון, עוד פעם, אני לא אוהב את המושגים האלה. אם הקו המנחה שלנו היא הבנה שאנחנו עוברים ממשהו שהוא יותר ריכוזי, למשהו שהוא יותר ביזורי, אז הדבר הכי ריכוזי שיש זה קודם כל הממשלה והחוק, ודבר שני זה מערכת הכסף. כי הכסף זה שיש גורם, מוסד מרכזי שמנהל אותו, הכל עובר דרכו. איך שאני רואה את זה בחיים שלי, זה קודם כל צמצום התלות שלי בכסף. מכל מיני סיבות, ברמה הרוחנית העמוקה זה המעבר מנפרדות לחיבור, אבל זה גם החופש שזה מאפשר לי לתת ולעשות את מה שאני רוצה למען העולם, בלי להתנות את זה. כי אני לא רוצה להתנות את זה. אני לא רוצה להתנות את זה ואני רוצה לעשות דברים למען העולם. ואני רוצה גם לאפשר לעוד אנשים לעשות את זה. איך פרקטית עושים את זה? מי שרוצה לעשות את זה. איך פרקטית מצמצמים את השימוש בכסף? אגב, אני חושב גם שזה הדבר הכי פרקטי בהתחשב לאן שהעולם הולך. בעצם מה שאני רוצה לומר זה שאם אנחנו חייבים להיאמר או על לשתף פעולה עם המערכת הקיימת של הכסף, או על ליצור מערכת שלא מבוססת על כסף, מערכת חדשה קהילתית שנתאר תכף, אז גם ברמה הכי אגואיסטית זה הדבר הכי פרקטי.
כי המערכות הקיימות קורסות, וגם אם ננסה לצבור עוד ועוד כסף, אנחנו לא נצליח להדביק את האינפלציה ואת המחסור במשאבים. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לקייל את הצרכים והרצונות שלנו. לנפות את הצרכים שהם לא צרכים אמיתיים, והם בחסות פרסומות, התמכרויות, דימויים וכו'. אנחנו עושים את זה עד לרמה שלא מאיימת על הרווחה האישית שלנו. אז יכול להיות שיש משהו שלא נוח לנו לוותר עליו לפרק זמן מסוים, אבל בטווח הארוך זה עדיין מיטיב איתנו. אז זה דורש את הכוח של האני שלנו כדי לשנות אותו, אבל זה משהו שהוא לא באמת ויתור, אלא הוא כמו ויתור על התמכרות. אז דבר שני, אחרי שאנחנו שואלים את עצמנו מה אנחנו באמת צריכים, אנחנו צריכים להבין איזה חלק מהרצונות האמיתיים שלנו אנחנו יכולים למלא בלי כסף, באופן ישיר, או מהאדמה או מהקהילות שלנו, או מעודפי הקפיטליזם. צריך לחשוב על זה גם לטווח קצר ולטווח ארוך. למשל, אם בטווח הקצר אני מקבל אוכל מהצלות מזון, שזה להישען על עודפי הקפיטליזם, תוך כדי אני מבין שבטווח הארוך אני צריך למצוא דרך לקבל את זה ישירות מהאדמה, את המזון. וכמובן רק דוגמה. אז הכוונה היא לא שכולנו צריכים להיות חקלאים, למרות שאני כן מאמין שיש היבט של חיבור לאדמה שקיים בכולנו, שהוא בריא וחיוני, וכל אחד מאיתנו צריך שלפחות תהיה לו זיקה לזה. בספר אני מפרט לעומק איך אפשר לעשות את הדבר הזה גם בתחומי הדיור, התשתיות, המזון, החינוך, התחבורה ובעצם בכל דבר. אז יש שם הצעות קונקרטיות, אבל לזכור שזה עדיין בעיקר הצעות, ומטרת החיבור יותר להצביע על הדרך שבא ללכת. למשל, בנוגע לדיור ואדמות יש 3 אפשרויות, או לקנות, או לקבל, או לקחת. ולכל אחת מהדרכים יש יתרונות וחסרונות משלה, וצריך לראות יותר את הפירוט בספר. דבר שלישי, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו משיגים את הכסף שכן נדרש לקיום שלנו. הרי גם אם צמצמנו את השימוש שלנו בכסף ל-20% או 10% ממה שאנחנו משתמשים היום, עדיין צריך להבין איך מתנהלים בתוך המערכת בזמן שאנחנו יוצרים את החדש. אז קודם כל אין בעיה שנשתמש במשאבים המוניטריים מזמינים לנו, להפך. אם הדור הקודם יצר את התשתית החומרית ומבין שכרגע הוא יכול לתמוך בנו כשאנחנו לומדים לנהל אותה וליצור עולם טוב יותר, אין בעיה ואפילו אין ברירה שנשתמש בחסכונות כדי למשל לקנות אדמה שממנה נוכל לייצר כלכלה שלא מבוססת על כסף. אז גם על זה אני מפרט בספר. על רגל אחת אני אומר שאם אני חייב לגבות כסף על עשייה מסוימת, עדיף לעשות את זה מארגון גדול ולא מאדם פרטי. כי ככה אני לא כופה על מישהו ישירות ללכת ולייצר עוד כסף. אמנם זה כן מה שקורה בעקיפין, אבל ככל שסדר הגודל של המערכת עולה, ככה זה פחות ממשי, זה יותר שורה בטבלת אקסל שלא באמת משפיעה על הכלכלה. אז עדיף לגבות מארגון, וגם עדיף שזה יהיה על בסיס תרומה. בכל מקרה, אם יש שאלה של כסף עדיין בין אנשים, אז כדאי שזה יהיה בתוך שיח, שנבין מה המצב הכלכלי של האדם השני שלנו ומה באמת מתאפשר, ולא ביחסים העסקתיים האלה של נותן שירות ומקבל שירות, היחסים הקרים האלה. עכשיו, בכל הדברים שאני מייצר לעולם או צורך ממנו, נוסף על השאיפה לצמצם את השימוש בכסף, בשביל הביזוריות והעצמאות, יש עקרונות מנחים שהם רלוונטיים בין אם אנחנו עובדים עם כסף ובין אם בלי כסף. אז זה מעגליות, שקיפות, ביזוריות, מקומיות, ממשות, הגינות, שפע מינימליסטי, ביומימיקה, בין אישיות, אסתטיקה, רצון חופשי. אז זה אומנם נשמע רק כמו איזה מושגים ומילים, בספר אני מפרט על כל אחד מהם ואיך זה משתקף בפועל. השלב הבא, אחרי שאני מרגיש שעברתי כברת דרך כלשהי בקיול התודעה שלי ובקיול הבחירות הכלכליות והתרבותיות שלי, ולפני שמתקדמים ליוזמות מעשיות והתארגנויות של יותר אנשים, אז הכרחי לייצר קבוצות למידה ושיח. רק ככה אפשר לבנות תשתית רוחנית לקבוצה שרוצה לפעול יחד. בעצם, אותו תהליך שעשיתי עם עצמי, צריך ללמוד לעשות אותו לאט לאט עם קבוצה. קודם כל ברמה התודעתית. צריך לבנות בסיס מושגים משותף רחב, הבנות משותפות ואמון. זו קבוצה שבונה קשר עמוק ואמיתי. עוברת דרך הצללים שלה ושל החברים באופן כנה ואמיץ. אם נתקדם מהר מדי בפן המעשי, כל היוזמה תקרוס. אני גם מציין שזה לא שיש נקודה מוגדרת בה אני כבר בשל לעבור למעגלי שיח, או נקודה בה הקבוצה בשלה לעבור להתארגנות מעשית. צריך להרגיש את זה, לא באופן סובייקטיבי סתם. אפשר לדעת מתי אנחנו בשלים, זה לא אומר שאנחנו מושלמים, אין שאיפה כזאת, אבל שזה הזמן הנכון. אז בספר אני מפרט על התארגנויות מעשיות גדולות יותר, בין אם זה יוזמה אוטרקית, יוזמה בתחום מסוים או הטמעה בארגון קיים. כאן אני רק אתן דוגמה מעשית אחת כוללנית כזאת, שמראה את התמונה בגדול. אז מדובר על קבוצה שכבר עברה כברת דרך מסוימת בכמה היבטים. א', זה תלות מינימלית בכסף, כלומר כלכלה מבוססת רצון. קיול מקסימלי של הבחירות הכלכליות והתרבותיות הפרטיות עם טובת הטבע, טובת האחרים וטובת העצמי.
בנוגע לבחירות הכלכליות, מה שאמרנו, מעגליות, מקומיות, ממשות, שקיפות, ביזוריות, שפע מינימליסטי וכו'. בנוגע לבחירות התרבותיות, מפגשים חוצי מגזר, תיחום טכנולוגי, ויתור על הסמארטפון, נייחות, עומק ואיכות, אמת, אומנותית. כמו כן, הקבוצה עברה כבר דרך בנוגע לבסיס ידע רוחני משותף רחב ועולם מושגים משותף. כמו מה שדיברנו על 10 הנטיות, על חוש האמת, על תכלית החיים וכו'. ומתקיימת עבודה פנימית וקבוצתית מתמדת. בפרט, תרגולים מדיטטיביים והכרתיים לתפיסה ישירה של אמת, עבודת צל, עיבוד רגשות, בניית אמון. אז הקבוצה הזו שעכשיו רוצה לצאת להתארגנות יותר מעשית, אין צורך שהיא תהיה בהכרח בסמיכות גיאוגרפית. מה הכוונה? בוא ניתן דוגמה. אז נגיד שיש לנו 50 אנשים, וסך הכל יש להם 3 נחלות חקלאיות עם בתים בהן, וכמה עשרות או מאות בודדות של דונם חקלאים, 3 דירות עירוניות, חנות עירונית ו3 בתים ביישובים. ויש ביניהם כמה עם זיקה לחקלאות, כמה עם זיקה חברתית שיווקית, כמה עם זיקה לעשייה טכנית, כמה עם זיקה לטיפול בילדים, כמה קולבויניקים המסוגלים ורוצים לעשות משימות שונות, כמה עם זיקה אומנותית ורוחנית, כמה עוסקים בספורט, תזונה, קוסמטיקה וכו'. אז נניח שכלל החברים האלה הגיעו לשלב מסוים בכיול תודעתם ובכיול הבחירות הכלכליות והתרבותיות שלהם, והם גם יצרו עולם מושגים משותף, אמון בין חברי הקבוצה, הסכמים ומתודולוגיות שונות ליישוב סכסוכים, ושחררו את עצמם ככל האפשר מתלות בכסף ברמה האישית. אז כעת הכישורים בקבוצה מאפשרים להם ללמוד יחד כיצד לנהל את המשאבים העומדים לרשותם, להפיק מהם ערך כלכלי שאינו מוניטרי עבורם ועבור מי שיחפצו להציע לו את התוצר של עמלם, ולגייס משאבים נוספים בשלל צורות. אם זה חומרים למסירה ויד שנייה, ליקוט מהטבע, גיוס מתוכניות ממשלתיות וכו'. אז כעת כל צורך ממשי שנדרש לקיום החיים שמתעורר, ונכון לרגע זה אין דרך לענות עליו באמצעות הכישורים והאדמות הקיימים, אז חברי הקבוצה מפתחים פתרונות לטווח קצר וארוך שיהוו חלופה למצב הקיים. לצורך העניין, האדמות מפיקות מזון, בדים, חומרים טבעיים לבנייה וכו'. בעלי הזיקה הטכנולוגית דואגים לכל הכרוך בתשתיות מעגליות, תחבורה מעגלית ושיתופית, למשל לפי לוח זמנים מסוים שאליו חברי הקבוצה מתאימים את עצמם, בבנייה וכו'. הם גם עוסקים בתחום הטכנולוגיה והתקשורת מתוך משאבים קיימים, יד שנייה או פתרונות חדשניים. בעלי הזיקה החינוכית דואגים לחינוך הילדים. כאשר מתעורר רצון לחופשה, ישנה החלפת בתים בין היישובים השונים או אירוח הדדי. ישנו תחום של פיתוח בכל הנוגע להשפעה חיובית על החברה. חברים, משפחה ומכרים מחוץ לקבוצה מוזמנים לשיעורי התפתחות אישית למיניהם, סדנאות אומנות וכו'. ככלל, החינוך, המזון, החדשנות והתרבות מוצאים לקהל הרחב לפי בחירת הקבוצה ומייצרים עבורו ערך כלכלי. באופן טבעי, הקהל הרחב שאינו משלם עבור כל השפע מעוניין לתרום חזרה מכישוריו או מההון עומד לרשותו להמשך קיומה של פעילות הקבוצה והרחבתה. הקבוצה מפעילה מרכז לריטריטים בטבע, כמו גם חנות אורגנית חינמית בעיר למעין חברי מועדון. הקבוצה לא מתפקדת כיחידה כלכלית בתוך המערך הקפיטליסטי ומערכת הכסף, כמו הקיבוצים למשל, שכן כאן לא יהיה שום חידוש, אלא בסך הכל שינוי כמותי מיחיד או משפחה שמתפקדת כיחידה כלכלית לכדי קבוצה רחבה יותר. כמובן שזוהי רק דוגמה ספציפית לדבר שעשוי ללבוש מספר צורות לפי אותם עקרונות מהותיים. כקהילה, חברי הקבוצה מנסחים לעצמם מספר כללים והסכמים, בהם הם בוחרים במובן מסוים בכל יום בחדש. בפרט הם בוחרים שלא לחשוף ילדיהם לסמארטפונים, לצמצם את זמן המסך באופן כללי ולהגביר זמן בעולם האמיתי. אמנם צעד זה עשוי להישמע רדיקלי או דוגמטי, אבל קודם כל נזכיר שקיצוניות נמדדת אך ורק ביחס לנורמה. והנורמה היא שרירותית ותלוית זמן ומקום. לאורך ההיסטוריה מתברר תדיר שהנורמה הייתה למעשה בעצמה קיצונית. דבר שני, אין ליישם דבר מן הנאמר כאן באופן עיוור, אלא לבחון זאת מתוך התודעה הערה של היחיד. אז חברי הקבוצה מכוננים לעצמם חיים תרבותיים, אומנותיים, רוחניים, באמצעות הכישורים המצויים בקבוצה ובאמצעות קשר עם העולם החיצוני. חשוב לציין גם שלא מדובר על קבוצה נבדלת או איזו כת. זה בדיוק היסטוריית הצורך התרבותי למפגשים חוצי מגזר. אלא הקבוצה הזו פוגשת תדיר את העולם, מציעה לו ערך כלכלי ותרבותי, בחינם או על בסיס תרומה חופשית, וכך גם מאפשרת לאנשים להצטרף אליה או לשכפל את המודל. בעצם ההשפעה היא מלמטה למעלה, לעורר השראה ולהקנות ידע לקבוצות נוספות, ככה שיוכלו לשכפל את זה כמו פטריות שצומחות. אנחנו בעצם נופתע לראות כמה מהר יכולה לצמוח איזשהו טרנד, אנחנו מכירים את זה כטרנד שלילי ברשתות או משהו כזה, אבל כמה יכול לצמוח טרנד חיובי מלמטה למעלה בצורה של שכפול ולא בצורה של כפייה על ידי החוק. אז באמת עשינו פה רפרוף קצר שמקיף כמעט את כל הנושאים בספר, אבל בצורה מאוד מאוד מקוצרת, אז מי שמעניין אותו לקרוא זה כרגע בשלבי עריכה. כמובן שגם מוזמנים לקרוא את הטיוטה הראשונה ולתת פידבק ולהשתתף בעריכה, ומיותר לציין שהספר יינתן בחינם.
באהבה, מתוך הזכות לתת. אז מכאן נתחיל לייצר קבוצות למידה ומעגלי שיח, לא רק של הספר, אלא של עוד טקסטים רוחניים וחברתיים, שיתוף רגשי, שכל אחד יביא את עצמו ואת ההתמודדויות לאור המצב הקיים, ככה שלאט לאט נוכל להתחיל לייצר את מה שדיברנו עליו באופן מעשי. לאט לאט נוכל גם לחשוב איזה צורה זה מקבל בפועל, ויש כבר קשרים עם עמותות שפועלות בנושא, ולאט לאט כל דבר בעיתו.